אוקיי, אני גיליתי שאם אני עושה פריוויו וידאו בתוך דיסקורד, הוא לא עושה מירור למצלמה. אבל בשיחה הוא כן עושה מירור למצלמה. נכון, כן. אז עכשיו אני צריך להוריד תוכנה כדי לעשות מירור לקאמרה לא, פיקסלית, לא, לא, כדי לא, שהוא לא, לא לא. יעשה אנחנו מירור. עשינו את אותו דבר כשניסיתי, כששחקנו בפאת'פיינדר. אתה היחידי שרואה את עצמך מירורד. אנחנו רואים אותך רגיל. תרים את יד שמאל. אתה קורא את זה, אתה מצליח לקרוא מה כתוב פה? כן, חמאת בוטנים חמאת טבעית, אני בוטנים מחבב אותה, טבעית. אבל יש לך יותר טובה. מה זה הדבר הזה? אני לא יודע! למה אני רואה את עצמי מירורד? כדי שתוכל לראות את עצמך כאילו אתה במראה, אני לא יודע, אולי אנשים שרואים את עצמם וכאילו מסתכלים עליהם, זה נראה להם מוזר, I don't know. זה משגע אותי. כן, זאת אומרת, זה אני מרים את יד ימין, אבל לי זה נראה כאילו אני מרים את יד שמאל, וגם, כיתוב. זהו, נגיד, זאת יד ימין, זאת יד ימין. כן, אני רואה אצלכם בסדר. משום מה, אלון פחות כתום, אני לא מבין מה הולך פה. לא, אלון פשוט נמצא במרחק כף נולדה. אולי אם אני אתקרב מדי, לא יודע, טוב, לא משנה. לא יודע, מוזר שם. נראה פחות כתום, הוא פחות כתום בגלל שהוא שם את הרקע והרקע משפיע, אני חושב. חבר'ה, זה פשוט, זה כמו השיר הילדים, השיר הילדים על הצבעים, שהם התגלגלו, התגלבלו, וכך נולד האלון הכתום. כן, יאללה, בואו נתחיל חברים. יש לנו קרב ארוך. והנשמה עוד מדדף. יש לנו פשוט קרב ארוך, חבר'ה. אוקיי. אז בואו נסיים אותו. אותה. למען האמת. אני לא יודע אם מלאכים הם מוגדירים את עצמם כמין זכר או נקבה. זה תלוי, יש כאלה שמגדירים את עצמם בתור non-binary. למען האמת, אתה מוזמן לגלגל על זה religion. אני אשמח לגלגל על זה religion גם, סתם just for the... בזמן הזה נספר, בפעמים הקודמות, אחרי שהמלאך זרק אותנו למעלה, אמרנו טוב, בוא נקנה ציוד כדי להיות מוכנים לקרב הבא, או לקרבות הבאים שיהיו לנו, נגד המלאך, נגד אליסטר, נגד יצור מוזר שיקפוץ עלינו מתוך הקיר וינסה לחסל את כולנו. הוא כנראה קיים, לא פגשנו אותו, אנחנו לא יודעים. ובנוסף, בדרך חזרה, פתאום ראינו שהזמן נעצר כזה. וקטוריה בא לדבר איתנו. בזמן שעשינו לגרד את האינטרס בלב. זהו, זה יותר עניין. דבר ראשון, דילגת על זה שכשיצאתם החוצה ראיתם את ההר עולה באש. כן, בסדר. טיטווינוס הלך להר ולא אותו באש, ונראה כאילו גרי, איך קוראים לנו? הבלק סטאפ, לא גרי סטאפ. בלק סטאפ נפל שם. גרי הנד, לא, גרי... בלק סטאפ מנהלת את הגרי פורס או הגרי הנד. ואחרי ש... אוקיי, אז יצאתם החוצה וראיתם שחלק מההר עולה באש וגריפן ריידרס מנעו מכם אקטיבית להגיע לשם, כי זה אזור מסוכן. וואו. ו... התחלה טובה. נייס, 1 ו-2. ואז, 1 ו-2, הטווח תוצאות השונה פה. אז, וואו. 19. אז הלכתם לבלקסטף וראיתם שהאקדמיה פונתה לחלוטין, אין אף סטודנט, ומעט אנשים שעוד נשארו עסוקים בלפנות את מה שעוד יש, בעיקר לפנות את החיות ואת האינבנטורים. אז עזרת להם לפנות את האינבנטורי על ידי זה שקניתם מהם שיקויים. בחוריי. וכמה מגילות? כתבת? לא. אה, זאתי שמות שהבאת לו. זאתי שמטפלת בחיות. יואו, איך קוראים לה? כתבתי לכם את זה. איפה זה רצ'ום? אתה כתבת את זה, אלון. אם לא אצלך, אז בצ'אט מוקדם יותר. אלון, אם לא כתבת את זה, אתה תצטרך לדמיין את השם. אני גם יעודד את האנשים ששחקו במשחקים הבאים להשתמש באדוונצ'ר לוג או בקלנדר, גם טוב. רונקה? אני חושב שרונטה. אבל תן לי, אני אמצא את זה. שום ניקוף. רונקה. כן, R-O-N-K-A. אני רושם את זה בעברית. אז תכתוב מלאל או מלרע או whatever. כן, אז עזרת להם לפנות אינבנטורי על ידי זה שקניתם מהם שיקויים, שזה היה מאוד נחמד אצלכם, הגיע הזמן בדרגה 13, כמעט בסוף המשחק. ולהשתמש בשיקויים, כן. זהו, הבעיה איתכם זה שלא שאגרתם שיקויים ולא השתמשתם בהם. לא באמת אגרתם. לא קנינו אותם, לא השגנו אותם מההתחלה. כן. עכשיו אנחנו לא היינו צריכים את זה.
אני מקווה שאולי הגעתם אחרי למסקנה שאולי כדאי. ואז מתחקור הלוך חזור של ממפר, די הבנתם שמה שבלקסטאף עשתה בזמן האחרון, פחות או יותר מאז האחוזה שהרסתם, היא לנהל את טיטיבילוס. ולעשות למנוע כמה שיותר נזק לווטרדיפ. כן הלכתם לבקש מגילה דרגה 9 מסילברהנד, אמרו לכם שההודעה תועבר אליה. הבאנו להם את פרטי הקשר של סאברוס. כן. נכון, סאברוס מודע לעניין. דרך אגב, אני חושב שהבנתי. המצלמה זה בעיה של ניגודיות. כלומר, אם התחלתי מלבן והדלקתי את המצלמה, יחד עם האור, אז אני נראה כתום, כי זה כאילו איזשהו ניגודיות. ואם התחלתי את המצלמה, כאילו אם הדלקתי את האור אחר כך, אז אני נראה לבן. אוקיי. נראה לי שזה עניין של הניגודיות, שכאילו המצלמה מסתגלת מאיזושהי סיבה ופשוט... אוקיי. אז כשחזרתם חזרה לרעיון עם פורטל בכוונה לרדת חזרה למבוך, אז ארקטוריה תפסה אתכם, הדגימה לכם את את הכוח שלה ואת ההשפעה שלה על ידי זה שהיא לפחות אמרה לכם, הראתה לכם בן אדם אחד, בן אדם אחד משתנה לאולבר או חזרה לאולבר, ואמרה שיש לה עוד כאלו פה. אם יש שלא אתם לא יודעים, אבל זה היה עוד סוג של ניסיון הפחדה ולגרום לכם להפסיק לעשות שטויות שהיא לא אוהבת. הראתה לנו שיש לה סליפר סלס. לא יודעת שאנחנו טיפשים מדי מכל. We are very stupid, but worse than stupid. We are religious fanatics. אז אני לא אמרתי זה קודם, אני גם אגיד שגם בדרך למטה שמתם לב שגריי הנדס במבוך גם מתחילים להתפנות. זאת אומרת, הם משאירים כוח שלדי פה ושם, אבל זה די בבירור בתנועה החוצה. וחזרתם חזרה אל מול השער שאתם יודעים שיביא אתכם ישירות לחדר של המלאך. הבעיה היא זה שהוא דורש מכם להרוג לפחות נלפשני אחד, אם לא גם את השני. או להצליח בצעקה של הנלפשני, ש... עשינו גלגול טוב לפרפורמנס. כן, אברוס ושיר זוכרים את הצעקה של הנפשן פליף. אוקיי, מבחינת רליג'ן, כזה מישהו, אני לא זוכר מי כבר אמר, מישהו מעלה את השאלה, לסלסטיאלס יש מין, זה זכר או נקבה, או יש איזה חלוקה כזאת? וריינר כזה, כנראה הלימודים שלו היו חסודים מדי ולא דיברו על הנושא. לאבר עושה כזה, ולשיר זה יותר, יש כאלו שכן בוחרים, הרוב מעדיפים שלא, אין להם באמת פיזיקליות כזאת, מה שאנחנו בדרך כלל רואים כאלו זה מה שהם בוחרים להיות באותו הרגע. היא מוסיפה גם כמה סיפורים של סבתא שלה על הסבא שלה, המלאך כזה, כן, סיפורים של סבתא סלאש סבא. הסבא שלך בחר להיות גבר בשביל להיות עם סבתא שלך? זאת אומרת שכשרגנר מזמן סלסטיאל והוא רוצה קוואטל, מה שהוא תכלס אומר זה הוא שולח בקשה למורדין של אם אפשר לקבל איזשהו מלאך אחד שכרגע מעדיף להיות קוואטל, וזה מה שהוא מקבל. זה מאוד בירוקרטי. שלום מורדין, נא לשלוח לי אחד קוואטל לתקופה. בגלל זה, זה לוקח דקה להטיל לזה. נכון. אז מנעת זה, אתה יודע, זה כמו... זה רכש, זה בקשת רכש. אתה ממלא את הבקשה, רושם... התשלום יכול להיות בזהב, באבני חן, או בכל דבר כזה או אחר. רק שבזה לא צריך לדאוג להחזיר אותו באותה חתיכה, כי אם הוא נפגע, הוא פשוט חוזר למישור שלו. כן, בהחלט. האמת שזה לא... רגע, כאילו, במקרה הזה זה נכון, באופן כללי זה לא. מה זאת אומרת? ב-D&D,
מלאכים עובדים הפוך מסתנים. כלומר, נגיד מאונט סלסטיה, אם אתה רוצח מלאך, הוא חוזר. אם הוא נרצח מחוץ למאונט סלסטיה, הוא מת לגמרי. אני לא זוכר, אני צריך לבדוק. כן. דאם. אבל בכל מקרה... מה? אבל במקרה שזה זימון, אז כאילו זה ספשייל. זה לא נכנס תחת אותה קטגוריה. בגדול זימון זה יותר לזה... זה יותר לגרום למשהו לתפוס את הצורה כדי שהמלאך ישתלט על הצורה הזו ויתמש בה. כן, בדיוק. זה לא באמת כמו שט שבאמת יוצא. אבל בכל מקרה הוא אומר למורדין, אני רוצה סלסטיאל קווטל, ואז מי שזמין ובא להיות קווטל באותו רגע מגיע. הבנתי, אוקיי. טוב, יאללה, אז רגע, בואו... ואז... אם אני זוכר נכון את התאריך, כי קצת התבלגן לי הלוח שנה, ה-28 לפליים רול, הגעתם חזרה מול השער והקמתם בועה, לא, סליחה, הקמתם, אני חושב שהקמתם בועה ובתוך זה הטלתם את ה-Magnificent Mansion. הפוך, נראה לי, לא? לא, לא, לא יודע. נשמע לי הגיוני. לא, זה הפוך, אי אפשר לעשות את זה בצורה השנייה, כי ברגע שהוא נכנס ל-Magnificent Mansion, הבועה נעלמת כי הוא יוצא מהטווח שלה. אוקיי, אז אני חושב שגם אמרתם בעבר שאתם עושים את הבועה מסביב לפורטבול הול שנמצא בחדר של שיר. כן. אז בשיטוטי, ואז ראינו שבשיטוטי לילה של אברוס, הוא שוב בודק על שיר, ומה שהוא רואה זה איזשהו משהו לא בדיוק בלתי נראה, אלא משהו ששובר את התנועה של האור במרחב, וכאילו נראה כאילו יש לך פסיכוזה או שריטות בעין, פשוט עומד מעל מעל הבור ותכלס בעיקר נראה מה יהיה. אני חושב שניסיתם, אני חושב ש... לא, אנחנו יודעים מה זה, כאילו אמרת לנו בסוף המפגש. כן, אבל אני זוכר נכון אני זוכר נכון, רגנר ניסה לראות עליו עם בים או משהו? לא נראה לי. לא זכור לי שהיה פעולות אגרסיביות. אז אולי נתבל עם המפקש הקודם. אני רואה שהיה דיוויניטי. דיוויין אינטרוונשן. כן, דיוויין אינטרוונשן לא מוצלח. זה היה דיוויין אינטרוונשן בבוקר או בלילה? לא זוכר. היה בלילה, התעוררנו באמצע הלילה בשביל לעשות זה, אז זה לא נחשב שזה בלילה. כן, אז... סוף היום. אני חושב שראיתם שהוא בעיקר עומד שם, ומניח גם כזה מתנודנד, ואתם רואים שפחות שברי מציאות מחליקים אחד מול השני, ואברוס גלגל את הארקן היותר גבוה, והבין שזה Nightmare Dragon. ובסופו של דבר סיימנו, אבל כאן. כן. עכשיו, האם כולם, האם אתם רוצים לעשות עוד משהו פה, או שכולם הולכים לישון? לא, נראה לי נלך לישון. שירלה הפסיקה לישון. היא עדיין ישנה. עבור, אני לא יודע, נראה לי אולי כדאי שניכנס לשם, רגע. אולי כדאי שניכנס לשם גם אנחנו, אני לא יודע עד כמה אני בא לי לישון כאן בחוץ עם הנייטמר דרגון הזה משוטט. נשמע סביר. אוקיי. אז מתחיל לרדת, להיכנס לתוך ה... אז רגנר נכנס לתוך ה... כשאתה מתחיל להתקרב לבועה, אתה, אני מניח, הולך בזהירות לתוך החדר, אתה רואה פשוט את השני העיגולים הלבנים הזוהרים בתוך הצורה השבורה הזאת, פשוט עוקבים אחריך, כזה לאט לאט, אבל חוץ מזה, ואולי קצת לנוע מרגל לרגל, דבר לא קורה, אתה כזה צועד לתוך הבועה, הוא פשוט מסתכל עליך כשאתה יורד למטה לתוך הבור. את הדברים עברו. כמו שאני הולך, אני פשוט מיישיר אליו מבט, כאילו, להראות לו שאני לא מפחד ממנו. אין לדבר הזה אפילו פנים שאי אפשר לקרות. אתה פשוט רואה מציאות שבורה ואיפשהו שם שתי נקודות. פשוט מזיף אליו פנים, מסתכל עליו ושומר על קשר עין עד שאני מגיע לבור ויורד למטה. אז למה לא אמרת חיוך גמדי? Fair enough. אני חושב שדווקא עשיתם את זה מוקדם, אז אני אעביר לנגיד 8 בבוקר, ונגיד שעשיתם long rest. long
פורסט. ואמרתי לשיר, זהו, אמרתי לשיר לעלות דרגה. נכון. רגע, שחר, זה השיר שאני מדמיין את רגנר הולך, שלחת פה בדיסקורד. אני אעדכן את זה פה ידנית כבר בזה. זה השיר שאני מדמיין את רגנר הולך... אני אאזין לזה, עוד רגע. מה זה? זה הקלאסיקה של The See Me Rolling. אוקיי, לונגרס. איפה עושים כאן לונגרס? They see me לונגרס. יאללה, לונגרס, מדהים. כן, אני באמת חושב כזה שאתם נכנסים פנימה ואולי לא כל אחד ישן מושלם כל הלילה וכזה... אני חושב שנכנסים פנימה ואז אנחנו עושים, אין באמת קאט או וייפ או שינוי צבעים, כי התאורה פה היא מה שאתם מחליטים באותו הרגע. אז רואים ככה, המצלמה יורד לתוך הבור, ואנחנו רואים ככה את רגנר יורד, עובר את המצלמה, ואברוס עובר, יורד את המצלמה, ואז אנחנו ככה מסתכלים למטה ורואים כל אחד ישן בבנק שלו, ופשוט מין fade in, fade out של כזה, מתהפך קצת לפה, מתהפך קצת לשם, ואז אולי כזה, אני בחר את רגנר, רגנר כזה, מתהפך קצת אחד, לשנייה מתעורר, קצת מתעורר, מוציא את הראש החוצה, מסתכל למעלה, עדיין אותם שתי נקודות בוערות כלפי מטה אליכם, וכזה, וחוזר לישון. אני פשוט עושה לו ככה, והולך לישון. אני עדיין שומע את השיר הזה. סורי. זה לגמרי, לגמרי. They're hating, patrolling day, trying to catch me, riding dirty. אז לבנק, אני חושב שאולי דווקא שיר ראשונה שמתעוררת כזה אחרי שינה דווקא ממש טובה, וכזה... ואז אנחנו רואים אותה כזה מתעוררת, משתובבת רגע הצידה, רואה את אברוס, רואה את רגנר, מעיפה לרגע מבט למעלה, ריק, התקרה הרגילה של החדר, אני מניח שאברוס אולי מכוון איזשהו שעון ככה שיהיה קצת תאורה בבוקר. כן, כנראה שיש איזה כזה. מה יש בשדופל מבחינת שמש? כי אין שם שמש. לא, אין שם שמש, זה הכל... אם למשל בפייוויילד, זהו, אם למשל בפייוויילד זה תמיד נראה כאילו דמדומים, אז בשדופל זה תמיד נראה כמו יום ממש ממש מעונן. אוקיי, אז כאילו ההתחלת, לא יודע, משהו שכאילו יסמל שדופל בוקר. זהו, זה בשדופל, אני חושב שאם כבר זה בלילה חושך, מוחלט, פה כבר אולי יש כמה אורות ואנשים ששומרים וזהו, וכשיום, אז זה פשוט, השמיים נהיים אפור בהיר יותר, קצת יותר. אז כזה. זה ההגדרה של אברוס ליום נעים. לא, אברוס הוא בכלל גם אלף, אז הוא רואה בחושך מבחינתו, זה רק מספיק כדי שזה לא יהיה שחור לבן לגמרי. בדיוק. איך ישנת? היו לי שנות יותר טובות, אבל אתה יודע, הבוקר בא, אז 3-4 ולעבודה, כמו שאנחנו אומרים בגמרי. אהבתי, אהבתי. זה בגב, זה תרגום מגמדית או שזה ככה קומן? זה מגמדית מדוברת. It loses something in translation. מה אתה ישן? זה נשמע יותר טוב בגמדית המקורית. כן. אתה יודע, אומרים, המשקים לקום, אתה יודע, המשקים לחשל. אז כן. לא יודע, אלפים לא ישנים, אז... זה לא עובד אצלנו. כן, זה מאוד מוזר מה שאתם עושים, אבל... זה לא מוסר. משהו שלכם שלכם. אתם והצורך שלכם לישון זה מוזר. אני צריך לאפס את עצמי. זה כמו שהוולקנים מרגישים רגשות, הם פשוט דוחפים את זה למטה למטה into the Vulcan place, אז גם האלפים כזה, הם יכולים לישון, הם פשוט דחפו את זה הצידה into the elf place. שיר, מה איתך? איך את ישן? בסדר. בטח תוהה למה אנחנו פה. אני לא יודע, היא לא שאלה את זה, אז אני כדי לא בטוח לקרוא את זה. זה נכון, בצורה מסוימת.
הבעיה השנייה זה שבמקום ה-Nightmares Creature הקטנים וה-Big Nightmare Creature, Nightmare Dragon. אז דאגנו. בסדר, מתישהו נצטרך לחזור לבחור? מתישהו באמת נצטרך לחזור לבחור? כן, אבל קודם כל נצטרך לסיים את העיסוקים שלנו כאן, אז בואו נתחיל להתארגן. אוקיי, אז אנחנו צריכים לעשות כל ההכנות שעשינו כבר מראש, נכון? כתבנו כבר את כל הריטואל? זה אצלכם. אוקיי. אני חושב שמבחינתכם התוכנית ברורה. זה לצאת החוצה, להרביץ למנהיר, לשלוף שדים, להרוג שד אחד לפחות, ואז לעבור בשער ובתקווה להרוג מלאך. כן, לא, אבל היה לנו סדר פעולות. קודם כל אנחנו צריכים לראות שאנחנו יכולים... איזה מזל, מצאתי את הפתק. אוקיי. נו, מזל שמישהו רושם. כן, אז קודם כל Death World מתחילים בזה. בואו נעשה את זה. אני לא חושב שאי פעם מורדתי אותו, כאילו את האייקון, אבל זה בסדר, כי אני עכשיו אפילו אותו לפעם פשוט. אז קודם כל... טוב, אז אני כבר לא אוריד את ההירוס פיסט, אם אתה רגע, מה בחרת בסוף, שיר? מה בחרת בסוף? שכנוע מסיבי. שכנוע מסיבי. אז אני אדע לא לקחת שכנוע מסיבי. אני לוקח מנטל פריזן היום, אני מרגיש שזה יהיה יעיל. מנטל פריזן לפעמים זה שיט יעיל פשוט. אתה תמיד יכול לקחת אייבייט, להביא לו סיקנט כל תור. זה לא קשור לדיזיז אימיוניטי. זה נכון. לא, אבל אין לי, לא למדתי את זה. אוקיי, עכשיו, קונג'ר סלסטיאל. איפה המדריך שלנו? בחיית רבק. ראיתם? מישהו רשם שיש מדריך. הוא אמר שיש מדריך. איפה המדריך? זה מדריך. לא הבנתי. למה אנחנו עושים? מה? נגד היצור הזה. מה למדתם עליו? לא. מה הסדר פעולות שאנחנו עושים כדי שאנחנו נכנסים? אני כתבתי את הסדר פעולות שלי ושאני מבנים מבצע אותו. כן, okay, לוקו. אתה רק צריך לשים עצמך מייג' ארמור, לא אלון? זה הבוקר לשים מייג' ארמור, אבל אני חשבתי גם... היה לך אולי אולי... זה כמו... מירו רימג' רציתי. אולי הפרידו מוסמות מובמנט. אני פשוט חושב על זה שכמו ב-Path of Exile, אברוס שיש פשוט סלוט... צ'ארג' אחד תמיד רזרב במטה בשביל מייג' ארמור. זה היה חלק מהסיבה שיש לי את המטה הזה. זה בשביל לא להוריד לי מהדברים האחרים. זה אחד המטות הכי שימושיים שיש לוויזארד. אוקיי, אז עשיתי את זה, עשיתי קונג'ור סלסטיאל, אז אם סוריאל יוכל לבוא בחזרה... קונג'ור סלסטיאל. אתה רוצה אותו פה עכשיו. רגע, אנחנו יכולים לזמן את השדים בקלות ומקסימום לחסל אותם. כן, מקסימום אפשר גם להשתמש ב... לראות אם האשליה של הכל תפעל גם או לא. בוא נגלגל לו hit points מחדש. תגלגל טוב אבל, ערן. תרבה לך. גלגל בסדר. אוקיי. ניקח גם בסדר, אנחנו יכולים לעבוד. בינתיים, סוריאל. אתה בחרת איזשהו... מין שאתה רוצה שיפנו אליך, או שזה לא משנה? אלייך? אליכם? לי זה לא ממש אכפת. אני מוצא שרוב... דמוי האנוש מעדיפים לפנות בפנייה גנרית גברית, לא מפריע לי. כן, סבבה, אז אני אמשיך לקרוא לך כך, אמשיך לפנות אליך כך. אני רואה, אני שמתי לב שאתה גם מתייחס לעצמך בלשון זכר, אז... כן, כי פשוט התרגלתי. הבנתי, fair enough. אוקיי, אז יש את זה, ו... טוב, תגידו לי כשאתם מוכנים, כי עכשיו יש לי רק לעשות... Divine Intervention, אז אני כן קורא בערך ואני אומר מורדין, אנא עזור לנו בקרב הממשש ובא, ואם יש משהו שתוכל לעשות כדי להביא לנו, שיוכל לעזור לנו, אני אודה לך מאוד, and I will try. למען אם אתה מצליח, אני לא יודע כרגע איך לפרש את זה.
מעולה. בדיוק, נהדר. זה המטרה של היכולת. אוקיי, אני צריך שתחזור על ה... בדיוק איך שאמרת את זה. אמרתי משהו כמו מורדין. אנא, אם אתה יכול, תעזור לנו ותיתן לי משהו שיעזור לנו בקרב הממשש ובא. אולי הייתי צריך להגיד קרבות, אבל אמרתי קרב, אבל בוא נקווה שמורדין פרש לא, את לא זה. הזכר, לא הזכרת את המלאך? כן, הייתי בטוח שאמרת המלאך, כאילו. לא אמרת קרב, נגד קרב עם המלאך משהו? אני חושב שאמרתי הקרב הממשש ובא, לא אמרתי הקרב עם המלאך. אני חושב שזה מה שהוא אמר, כן. כן, אבל פעם קודמת אמרת על המלאך. לא, לא, אין בעיה. אבל שהוא יבחר לפרש את זה איך שהוא רוצה. אני מניח שמורדין לא רוצה לדפוק אותי ולהגיד, או, לא אמרת איזה בדיוק, אז אני אתן לך משהו ממש... זה, אני יודע, אבל זה אתה ערן, אתה בוחר איך מורדין. אגב, אני רק רוצה להגיד, מורדין הוא לא ג'יני, אוקיי? הוא לא מנסה לדפוק. מורדין הוא לא ג'יני, אוי. מורדין הוא לא ג'יני. אני רק רוצה שערן יזכור את זה כשהוא חושב על הדבר. ערן, אתה רוצה שתי דקות לחשוב רגע? לא, אני יודע בדיוק מה הולך לקרות. אוי לא, זה הולך להיות גרוע. מורדין הוא לא ג'יני, זה ציטוט נהדר. כן. אז זה זה שאנחנו ממשיכים לבקש ממנו משאלות. כן, בקרה. יש לי איזשהו אפקט מגניב בשביל זה, כי זה, כי אם כן זה יהיה מגניב. בוא נראה אם אני יכול לייצר משהו. וואו, אני לא מאמין שזה אשכח אף פעם. איך אגב, אלון, בסוף הכנת אשליה חזקה יותר למקרה ונצטרך לחכות את הכל? כן, הכנתי מייג'ור אימג'. אוקיי, זה חמוד, בוא נשתמש בזה. Beads of prayer, beads of prayer. לא, יש משהו... Beads of prayer. יש, האם יש משהו יותר טוב מ-beads of prayer? הורים של תפילה, מורדין שלח אליך. דבורים עשויות מאבני חן צהובות ושחורות, אבל של תפילה. אוקיי, מה אתם עושים עכשיו? אחרי שהתפללת והבאת את רצונך. לא קורה כלום שאני רואה? כרגע לא. אוקיי. אתה רוצה לרצה את זה? פלנר אמרת? כן, כן, עכשיו נשאר לי רק לעשות פלנר אליי, אבל זה... רגע, אירוס פיסט עושים בסוף או לא? זהו, דיברנו על אירוס פיסט גם, לא? זהו, אז רגע, אירן. זהו, בגלל זה דיברנו על ההכנות. אירו פיסט בבוקר. זהו. לא, עשינו אירו פיסט אתמול. לא? האמת יש מצב. אתם אמורים לדעת על זה. כן, רגע. זה למה ה-HP שלי היה כתוב פלוס 10. רגע, כמה זמן אירופיסט? נכון. זה אני זוכר. 24 שעות. כן. כן, הגיוני. עכשיו זה מזכיר למה היה לי פלוס 10 ל-HP. זהו, סבבה. כן. אוקיי, אז זה הכנו. רגע, אז למה אין לי מקס... למה לי פלוס למקסימום? פלוס 10, כי לא שמת. הוא יוצא לך פלוס 10 למקסימום. אוקיי, אז אוברול בונוס... 10. save. מה? למה זה לא עושה כלום? הנה. מה? נתתי לו 10, ועכשיו סתם כתוב 10 למטה, אבל הוא לא מוסיף, הוא לא מראה שהוא מוסיף את זה ל... נו, הנה, אבל הבנתי, זה עובד, זה סתם לא מראה את זה בצורה נחמדה בדף, זה בסדר. אוקיי, אז עשינו את האירופיסט, יאללה, אז עכשיו נותר רק הקונג'ר, אבל בואו שעושים את הקונג'ר, אנחנו רצים לקרב, אז אתם מוכנים? אנחנו צריכים גם לראות שזה עובד, אבל בסדר. מה עובד? כמה זמן לוקח לך לעשות את הקונג'ו? דקה אם אני זוכר נכון. אני חושב דקה, כן. אוקיי, אז כמה זמן הוא מחזיק? זה תלוי כמה זמן אנחנו סוחרים אותו. יש הבדל בין קונג'ר סלסטיאל, שזה ימין הצוריאל, לפלנר אליי. כן, פלנר אליי זה תשלום על פי הזמן שהוא נמצא כאן. כן, והתשלום מראש. עוד 46... 8 שניות? מה? זה תשלום על הזמן עבודה, לא?
זה תשלום על... אוקיי, שנייה, זה תשלום על זמן עבודה, לא כמה זמן הוא פה. אתה יכול לזמן אותו, משימה שלך הוא לעזור לנו להילחם במלאך, אנחנו הולכים להגיע למלאך. הוא לא חייב להילחם בשדים. אוקיי. אגב, אני מזכיר לך, אירן, פעם קודם זה היה פיניקס ארגמן או משהו כזה, אז לא יודע אם אתה רוצה לזמן אותו עוד פעם או לא, אבל אני אנסה לעשות את זה, וכשאני אזמן, אני כן אגיד, מרודין, אני יודע שעבדו עלינו פעם קודמת, אבל הפעם אנחנו הולכים להילחם בו. אז אנא שלח לי את מי שאתה יכול כדי להילחם בפלנטר. פעם אני מציין את זה, פלנטר. יש לנו את השם שלו, אם אתה רוצה את השם שלו. ביקשת את הפלנר אליי ללחם במלאך. כן, שייתן לנו משהו שיכול להילחם במלאך. וולטגר? מה אתה אומר? V-A-L-T-A-G-A-R, וולטגר? אני לא יודע מה אתה מדבר. וולטגר? זה השם של המלאך. לא, זה לא השם של המלאך. זה ה... סורי, זה הדרואגרדים, זה פלי שורה ליד שורה. כן, דרואגרדים הם מלאכים, זה מאוד דומה, אני מצטער. כן, לא, סורי, זה שורה ליד שורה, בגלל זה התבלבלתי. רגע, כשכתוב פלנר אלה 10 דקות זה הזמן שהוא מחזיק, נכון? ואנחנו יודעים את השם של המלאך. לא, לא, פלנר אליי זה לא מחזיק 10 דקות, פלנר אליי מחזיק עד שהפסלסטיה... זה הטלה 10 דקות. כן. אוקיי. כן. זה הטלה 10 דקות. הטלה 10 דקות, ולפי המטלה הוא יגיד לך כמה זמן. זה לפי... זה 100 גולד פר מינט, ואם זה בשעות זה 1000 לשעה. כן, זה תשלום על פי המשימה, לא על פי הזמן שהוא נמצא כאן. אוקיי, אז הירוס פיסט בלילה הקודם, כל ההכנות של הבוקר, זימנת את סוריאל, דימנתי עכשיו, ביקשת בקשה מיוחדת בשלושה עתקים וזימנת פלנר אליי. כן, pretty much. אני מרגיש מוכן, חברי. אז כן, הארקלייט פיניקס מופיע אצלכם באותו שואו של סופת ברקים קטנה שהוא מופיע. טוב לראות אותך ידידי, בואו נזוז, אין לנו הרבה זמן. ואין לו אייקון כי אני שלפתי אותו מתוכן של MCDM, אבל התמונה שלו נהדרת. כן, התמונה מדהימה. היי בחור, אנחנו עוד מגיעים לקרב. סליחה, שלפתי אותו מאיזשהו תוכן מיוחד של D&D, לא של MCDM, אבל עדיין נראה מקדים. התמונה יפה. אוקיי, ואז כשמסיימים עם פלנר אליי, יוצאים החוצה. כן. כן, רגע, אני מטיל... שש שניות לפני את הקסם מירור אימג' אוקיי, אז אתה ממש כזה מוכנים מירור אימג' ויוצאים החוצה אז let's do it all freedom of movement? לא מה שהתכוונתי אני לא חושב שזה צריך freedom of movement הקרב הזה and let's do it all in initiative in song you don't have to sing if you don't want to אוקיי I mean, אם אנחנו צריכים להתחיל עם שתי ואני אומר כמובן אנחנו עדיין לא בקרב אנחנו רוצים לספור זמן כי הוא טיל מירור אימג' Fair enough כן, שיר לפני זה תטיל את הארמור פאגטיס כי זה מחזיק שעה יוזמה? אוקיי, right right you are, Harry אני רוצה לומר לכם שהיום קרה דבר שלא קרה אף פעם בזמן ששיחקנו אני גלגלתי מספר שגבוה, מספר גבוה באינישטיב לא זה רק כדי כך נדיר? ערן, מתי הייתי עם אינישטיב של יותר מ-10 בחודשים האחרונים? אני מתקשה לזכור, אבל זה לא אומר הרבה אני לא רוצה לפתוח פה, אבל היום יש מצב שהעניינים מסודרים לטובתנו אני לא רוצה לפתוח פה למלאך, אתה אומר. אבל אני צריך יוזמה מרגנר ואברוס. כן, אני מחפש, רגע, אני... תלחץ על הסמל של הקובייה. מה מחפש? יש קובייה למעלה. לא, אני לא מחפש. הנה, אני רק סוגר את התורס. כאילו שכחתי לעשות את הלונג רסט פה, ואז זה, זה. טוב. אוקיי, ועכשיו? אחלה. עכשיו עשיתי את הלונג רסט, עכשיו אני אטיל את המירור אימג'
הארור הזה, ואני צריך לעשות אוברייד לחיים שלי, כי יש פה... לא, אתה צריך פשוט לעשות פלוס מקסימום, לא? כן, יש פלוס מקסימום, זה דומה. תראה, שיר 143 מתוך 118 HP. זה יפה. היא בדיוק עם אותו HP כמו רגנר ששכח לרפא את ה-HP שאירופיס מביא לו. אני מאמת, זה לא נראה ככה בדף דמות, אבל... רגע שנייה, למה? אני עושה פלוס מקסימום. כן. ואז אתה צריך להתקן גם את הקורנט. אתה מוסיף, איפה שכתוב פלוס מקס אתה כותב 10, ואז שומר את זה. ואז זה משנה את המקסימום, זה לא ישנה את המספר שכתוב לך במקסימום, זה ישנה את המקסימום. זה שינה, כי לפי החוקים של D&D, כשאתה מקבל מקסימום, אתה מקבל גם לקרנט. רגע. לא, אצלי אבל זה לא עובד בצורה הזאת. כן, אצלך זה לא ריפא אותך. אז זה אני לא יודע למה. הכל טוב. אופה, אופה, תראו למי יש עכשיו... חצי מהחיים של רגנר ושיר. רגע, תראו איזה יופי, הוא הגיע לחצי מחצית החיים שלנו. אוקיי, הכל טוב? רגע, אני לא יודע איך אני מסדר את הבר הזה. איזה בר? שיש, או הנה, לא משנה. לא משמעתי, הכל טוב? אוקיי. כן, שנייה, אתם שלכם גם לא רוצים לפני המירור אימג' לשתול את השיקוי של הרדיאנט רזיסטנס? כן. רגע, רידיאן רזיסטנט היא ממשיך לכמה זמן? שיקויים האלה זה 10 דקות שעה, לא? רזיסטנט? יש את השיקויים באינבנטור, אתם יכולים לבדוק. פושן אוף רזיסטנס. מחזיק שעה? שכחתי להכין לחשים, אז אני אעשה דרגע עכשיו. אני מוריד את הקומיון, אני מוסיף את ה-AIDS. את ה-AIDS? לא. בלי איידס, בלי איידס. אסור לחלוט. זה נגד החוק לחלוט. אל תדאג, אני כהן, אני אסתדר. אתה לא אמור להיות כבר immune to disease או משהו? לא, זה פלדין. זה פלדין. שזה מאוד שימושי immune to disease נגד אבוליפצר כאלה. כן. אני חושב שאין מספיק שימוש בדיזיז, אין מספיק שימוש בדיזיז, ואין מספיק משמעות לקרסס בדינדי הרגיל. אני מתכוון... יש משמעות לקרס בדרגות נמוכות. האמת, נראה לי עדיף להטיל aid ברמה 5 מאשר mask your wound. אני חושב שאם כבר, ואולי אני מתנה ליישם את זה ב-advanced fifth edition, צריך להיות הבדל בין hex, שזה משהו שמטילי לחשים מסוימים יכולים לעשות, כמו warlock, ויש remove hex שמסיר את זה, וקרס זה דבר מטורף ושונה וגדול לחלוטין. אבל גם זה צריך להיות תחת איזושהי הגדרת רמה. כלומר, אם אתה עכשיו מטיל... לא, לא. 8 level spell... קרס ינוהל פחות או יותר לפי מה שאני זוכר מסטרד או ון ריכטרן, זה מה שזה, שזה פשוט... זה תהליך להטיל, וזה תהליך להסיר. You can brute force. You can just cast a spell. Up to 3 creatures. יש לנו כבר, יש לנו כבר בונוס למקס HP מ... אני יודע, אבל אני יכול לתת לנו עוד 20. תן לי רגע לראות איך אייד עובד. אני די בטוח שזה מחליף את זה פשוט. זה יהיה פלוס 10. אני לא לגמרי בטוח. אני חושב שמקסימום HP כן יכול לעשות סטאקינג, זה לא נראה כמו טמפורורי. זהו, אני לא חושב שזה עובד כמו טמפורורי, אני חושב שזה יכול to stack. לא, תסתכל על סטאקינג אפקטס ב... ב-DMG או ב-Player Handbook יש את זה כתוב. אני לא חושב שזה מתייחס, זאת אומרת אם היית מטיל 8 בדרגה 2 ואז 8 בדרגה 3, כן, ה-8 בדרגה 3 היה עוקף, או ה-8 בדרגה 2 החדש יותר היה עוקף, אבל היו שני אפקטים שונים. כתוב, if they are separate effects, I mean, זה לפחות מה שאני קורא כאן, אנשים אומרים שזה כן, אם זה מ-separate effects, אז כן. אני נוטה להגדיר שכן, כי זה לא משהו שנותן לך advantage, ואז לפי החוקים אתה יכול לקבל רק advantage אחד. זה... אוקיי. אז כן, באיזה דרגה אתה רוצה להטיל את זה? אז זהו, אני חושב על רמה 5, אבל רמה 5 זה אומר שיהיה לנו אחד פחות mask your wounds. אז אולי רמה 4. רמה 4 נותן לך 15. כן, זה נותן 15 לכל אחד. רגע, וכמה זמן זה מחזיק?
8 שעות. 8 שעות. כן. אני מתיר את זה ברמה 4, על כולנו, על שלושתנו. אוקיי, תזורת הלחש וכולם מקבלים... רגע, מה? או, רגע. Increase by 5 when you cast a spell using a third or higher, 5 for each slot above second. הוא עשה פה חשבון לא נכון, זה 15. אני לא יודע, כתוב כאן 20, ערן. אני יודע, אז אני אגיד, אני אגיד למה שמו, למיסטר פריימייט, שהאיד מועבר לו כמו שצריך. דרך אגב, זה שלושה יצורים, זה שלושתנו, נכון? כן. כאילו זה רק שלושה יצורים, נכון? זה אפשר יותר. כן, דעת לשלושה יצורים, כן, אז זה לשלושתנו פשוט. זהו, זה צריך להיות ספל לבל מינוס 2, כפול 5. אוקיי, אז בואו נוסיף עוד 15. 25. 92 חיים, אומי גאד, אני כמעט מגיע למאה. נייס. I'm a wizard and I'm almost triple digits. I'm bulky wizard. גושרירים. Coming to theater this summer. גושרירים, עדיין strength 10. הסטרנף השני הכי חזק בקבוצה הזאת. של שלושה אנשים. די. anyway, אחרי שסיימנו מכל זה... רגע, אני צריך את השיקוי הזה של ה... רזיסטנס? רזיסטנס, לא מוצא אותו. אז תמצא אותו, ותזרוק אותו, ו... אוקיי. אין... חברים, אתם מרגישים בפט? אין את האפקט הזה, פשוט תערוך את הדף דמות להוסיף רדיאנט רזיסטנס. כן, תוסיף לעצמך רדיאנט רזיסטנס בעד אפמו. סיימנו? כן, let's do it. אז אתם אומרים, אוקיי, ready, action, mirror image, go! ואז אני מניח שאברוס כזה פותח את הדלת של האחוזה, וסוריאל הוא הראשון שיוצא החוצה, כי הוא ראשון ביוזמה. וכבר שהוא יוצא החוצה, ומשום אני חושב שהמוזיקה הזאת היא קצת חזקה מדי, פה נוריד קצת, מיד כשהוא יוצא החוצה, אז אתם רואים שזה כאילו בסלו מושן, אפשר לראות כאילו קרן אור מלמעלה עוקבת אחריו, החל מרגע שבאמת, החלק הראשון של המקור שלו כבר בחוץ, כתובים את כבר קרן עוקבת אחריו, כאילו באמת זה היה אמור להיות מעליו, רק היה גג ועכשיו זה באמת עליו, וזה אכן מוזר, אבל תדלק, הנה. ואתם רואים את זה עליו כשהוא יוצא החוצה. אבל הוא פחות או יותר יוצא החוצה, ואני לא יודע, אמרתם לו מה לעשות. מה אתה רואה שם? יש לו ראייה של טרוסייט, הוא יכול להגיד לנו מה זה ומה קורה שם. יש לו טרוסייט, כן. אז... אני רואה שער עשוי משלושה אבנים, ונראה שיש שד בכל אבן צד. או, ומה זה האור הזה? הוא מסתכל למעלה, בעיניים פקוחות לחלוטין, למעלה כאילו הוא מסתכל על השמש, ואז אתה רואה אותו מחייך כמה שנחש ציפור יכול לחייך, והוא אומר, מורדין שולח את טובתו. או, בואו נעשה את זה חברים. וואו, לא ראיתי את רגנר כל כך... כן. רגנר ממש מרגנר עכשיו. איך אני מוסיף את הרזיסטנט הזה? גש לדף דמות שלך, ושם יש לך, כן, ממש בדף הראשון מצד ימין, יש לך אחד השורות זה רזיסטנסס, תערוך את זה, ותוסיף רדיאנט. חברים, אתם תענו מ... האפקט של בלס לכל הקרב הקרוב. טוב, קדימה, בוא נצא. ושיר שולחת צעקה של יצור, למרות ש... ברגע... של היצור הזה, לפי מה שהיא זוכרת. ברגע ששיר יוצאת החוצה, אז גם אתם רואים... עליה, לאן אברוס הולך? סורי. כן. It's not your turn yet. שיר שולחת את הצעקה של השד, בתקווה שהמיינור אימג' יספיק ולא נצטרך את המייג'ור.
אז אתם שומעים משהו שנשמע ככה. ושום דבר לא קורה. רגנר יצא חוצה גם בתור המעבור. מהדלת יותר נכון. ויהיה מוכן, הוא בעמדת הכנה. למה זה לא זז? מה הולך פה? או. אך פאק, טינטון. או, דאם. אוקיי. שמות המוקד. Nothing like feeling like you're being molested by an ice pick. זה קורה, אתה יודע. כן, אוקיי. רגנר יצא החוצה. כן. יש לי אור כחול, ספיישל. כי זה אומר שזה תורך, ולא עשית... כן, זה פשוט הסימון של תורך. לא, זה כן, מיוחד חברים. כן, אתה מיוחד כי זה תורך. אתה כרגע מיוחד כי תורך. וזה סוף תורי. אתה לא עושה משהו? אני יצאתי החוצה, ואני אעשה דודג' אקשן בינתיים, עד שאנחנו נהיה מוכנים להסתער על השאר, מה אני יכול לדעת? אני רוצה לוודא כמנחה לשחקן, אתה זוכר איך מפעילים את השאר, נכון? כן, אבל שיר, את לא רוצה לעשות את ה... אני לא הצלחתי, אולי יעבור. היא עשתה מיינר אילוז'ן, כולכם שמעתם צליל שלפי זיכרונכם נשמע כמו הצעקת מוות של היצור הזה שבעבר פתחת השער ולא קרה כלום. הבנתי, אז זה לא נראה כאילו שהיא לא עשתה את הצליל נכון. היא עשתה את הצליל, זה נשמע לך נכון. לא, אוקיי, אז כן, אז אם ככה אני אקח את ה... טוב, חברים, צריך ל... אתם יודעים, להפשיל שרוולים ולצאת לעבודה. ואני לוקח את האדמנטים וורפיק ובכל הכוח פוף. אז תנוע, תנוע ליד השאר. בום ו... בום. אוקיי, משום הדבר הזה לא רוצה לעקוב אחריכם, אז אם זה עושה לי עוד צרות, אני פשוט בטל על זה. וואו. אחד. בסדר, אתה צריך לגלגל בגדול נזק לדברים האלו, או שאתה צריך גם התקפה כדי לפגוע אותו? הגלגול התקפה ב-D&D מייצג גם כמה הוא באמת מוצא את המטרה, וגם כמה הוא חודר אותה. היום זה גלגולים נמוכים, זה עזר לי ב-Divine Intervention, אבל זה מה שמציעת. אז כשהוא מגלגל אחד טבעי במקרה כזה, הייתי אומר שגם מול מנהיר, זה כזה גלנסינג בלו שאתם שומעים מין כזה טיק קטן שאתם לא בטוחים שמעתם וזה לא עושה הרבה. טוב. אולי יעבור סצריה. אני מניח שאני אצטרך לנסות שוב. ורגנר נהיה כולו אדום. His senpai is watching. אתה רוצה לעשות עוד משהו? אני הייתי רוצה לתקוף עוד פעם, אבל יש לי בונוס אקשן שאי אפשר ממש לעשות את זה עם זה. אלא אם כן אני בא לבזבז על ספיריטואל וופן ולא, אז... You have tools in your toolbox. You also have actual toolboxes. You have box in your toolbox. אבל השתמשתי באקשן to attack. לא מונע ממך בונוס אקשן ספיריטואל וופן. אני יודע, אבל לא בא לבזבז ספיריטואל וופן. בגלל זה אני אומר, אני... אוקיי. ספיריטואל וופן יכול לעבור דרך שער, לא? אנחנו לא יודעים. הוא יכול, אני מניח שהוא יכול, אבל... אולי, לא יודעים. טוב, אני כן אמחק אותם כי הם מציקים לי יותר, אבל you get the picture. אני אראה לך סוד בזמן שאתה עושה את הדברים, ואיך אפשר לעשות את זה? תמשיך. אתה רוצה להוסיף הילה? כן, יש ליטרלי מוסיף הילה של אור. תרגישו חופשי להוסיף הילה אם אתם רוצים. יודע מה, אירן? I will cast spiritual weapon. כי היה לי רעיון מה לעשות עם הפיניקס, אבל בסדר. או, בזבזתי אבל את כל הספל סוט רמה 4, אז אני צריך להטיל אותו... לא, אתה תטיל את זה מרמה 2 בינתיים, אתה לא... זה רק, זה כרגע הבייסיק, אחר כך תטיל את זה רמה... שור. אה, לא. כן, אז אתם שומעים כזה... טינג, ופשוט צליל... כמו טינטון חודרני, מהדהד בכל החדר. מה קרה לגרון שלי היום? מתנהד בכל החדר. ואז היצור הזה מתממש בצד אחד.
והיצור הזה, לא, לא זה, זה מתממש בצד השני. זהו, אני מניח, בינתיים? כן, זהו, עשיתי את זה. אז שני היצורים האלה פשוט מופיעים, קולטים את המצב, they know what's going on, ו... אלא מגלגל קוף 20. That's the number to beat. השאלה, האם... רגע, לפני, לפני, לפני? לא, לא לפני. זה מה? חכה רגע, אני מחק את זה. תגיד לי אם אתה רוצה גבוה או נמוך. השנייה, תן לי לגלגל די 2. גבוה. אתה רוצה שיצא לך גבוה. שאלת גבוה או נמוך? עניתי גבוה. אוקיי, אז נניח שגבוה זה טוב. אז תעבור 2. 16! נלפשני הולך לכיוון סוריה. השאלה היא אם אחד מהם זוכר שזה מי שעשיתי לו בניש בקרב הקודם, בזמן שחיסלנו את החבר שלו. I haven't given a thought, so no. יכול להיות שזה גם לא אותם שדים, יודע. הדבר הזה... לא, הדבר הזה זה 15 feet radius, אז כל מי שב-15 feet ממנו, שזה כולם חוץ מהפיניקס. זה מה לא, פיניקס ואברוס בחדר. כן, פיניקס ואברוס נמצאים במקום אחר. מה ריצ'ארד שק? It's supposed to be ריצ'ארד. נכון. נכון, הם לא נמצאים פה. נכון, הם לא נמצאים פה. It's supposed to be charged. You are charged. I'm telling you? Charged. אוקיי. אלון, קלטתי שלפני ההייד היה לך כמות HP כמו הסורסרי פוינט שלי. כמו הספל פוינט שלי. הוא לא בחר לי מטרות. אז כולם לגלגל wisdom save. האם זה נגד פיר? זה... נגד פיר! יופי, רק סוריאל מגלגל. אנחנו עם הירופיסט. לא, זה אימיוניטי מביא? לא. אני מאמין שכן. כן, אימיוניטי to poison and frightened. אז כזה, אתם רואים אותו כזה, אתם רואים אותו כזה יוצא החוצה והוא כולו, כמו שלכם יש כזה קונוסים של אור עליכם, מין קונוס של חושך וטנטקלס ופרצופים צועקים מופיע משום מקום וכולכם כזה... Is that all you got? Is that all you got? והוא ימשיך עם בייט. בכלל, סוריאל כאילו. רגע, רגע, מה ה... אוף, עבר הזמן שנייה. כן, זה הפוגע בכל מקרה, זה היה קריטיקל היט. שום דבר לא היה עוזר לזה. Did he fucking murder סוריאל? לא. סוריאל באופן כללי הוא לא מלאך קרב, הוא מלאך ריפוי ודאגה. הוא צריך לרפא את עצמו בקצב. Oh, that's something cool. כן, אז מה שקורה זה שאתם רואים את השד הזה, אתה יודע, אני אפילו עושה את זה ככה. אתם רואים את השד הזה מתנפל עליו בנשיכה וסריטה וסריטה ו כל מה שאתם שומעים זה חריקות כמו מתכת על מתכת. וכשהפלרי הזה נגמר, סוריאל עומד שם כאילו כלום. What? אני רוצה, האם אני יודע מה קרה שם? גלגל רליג'ן. קאמן, רליג'ן, דונט פייל מי נאו. 13? He's a higher level celestial being. Who knows? Celestial. זה הקשיב, זה כמו שאומרים בדרך כלל קסם כדי לתרץ דברים, במקרה של כהנים זה Celestials. סלסטיאל. מה הטווח של הדבר הזה? זה 5 פיט. טוב, אז הארקלייט פיניקס כמו like a bat out of hell פשוט מגיח מהדלת, מתמקם מאחורי היצור הזה ופשוט מנפנף על הכנפיים שלו ואתם שומעים רעם כשהברק הזה נורא. זה רעם. כן. אוקיי. ערן מגלגל היום קריטים על ימין ועל שמאל. אוקיי, הדבר הזה מכוון לא נכון.
הברק הזה פוגע ביצור הזה, ו... למען באמת כן, גם, גם, אתם רואים, גם הפיניקס מכוסה באור, והמכה הזאת עושה הרבה יותר נזק ממה שהייתם מצפים, גם אתם ראיתם כמה זה חזק, ואז זה קופץ לשד השני. Oh no. Oh yes. Oh yeah. Oh, זה מדהים. שמגלגל את הסייב ונכשל. כן. ולכן חוטף את הוורסטייל דמג'. לא, זה לא נכון. אוו, חברים, אנחנו עושים מהם שיש כמו... הדבר הזה לא מתוכנן כמו שצריך. 6d8. אוו. וזה כזה... הוא חוטף את המכה, אתם רואים את שניהם חוטפים את המכה, ו... זאת אומרת, זה לא מה ש... בתור שדים זה לא מה שבאמת הפריע להם להמשיך לפעול, אבל אתם רואים שזה הפתיע אותם מאוד. אפרוס. That's me! אוקיי, איזה מהם? It's me, אפרוס. It's me, אפרוס. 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 אוקיי, בונג'ורנו, אבל הוא. כמה אני רוצה להשקיע עליהם? לא הרבה, נכון? לא הרבה. המינימום הנדרש. בנישמנט לאחד מהם יהיה עדיף, או שאנחנו רוצים... זה מה שעשינו פעם קודמת, זה יפעל בלי בעיה. אתה יכול. כמובן לפחות פצוע, כן, אם אתה רוצה. כן, לפחות פצוע. אז עליו... אני אעשה בנישמנט. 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 רגע, שיר יכולה לעזור לי שיהיה לו פחות סיכוי, או שעדיף ש... יכולה, יכולה, זה כלום, זה תחכה. אז אני אחכה. אני אעשה, רגע, שתי דברים. בתור הזה, רק בשביל להיות מקסימלי. בלייד סונג, דבר ראשון. דבר שני, אני מכין פאנישמנט לרגע ששיר תוקפת את השני ובעצם דואגת שיהיה לו פחות סיכוי להצליח בפאנישמנט. Oh yeah, Varos, you can dance if you want to. You can leave your friends behind. רגע, שוב את המשפט האחרון? אני מחכה ששיר תתקוף אותו ובעצם תגדיל את הסיכוי שלי שהפאנישמנט יהיה. הוא מחכה ששיר תעשה לו ביין, פשוט. כן, בטח. תקלל אותו בכללת השדופל. ביין או משהו אחר. לשדופל יש קשר... שהיא תשתמש בשדופל פאוור שלה. קצר, תעשה דיבאף. כן, לשדופל יש קשר חזק לקללות, ומזל רע. בדיוק. הוא מחכה ששיר תקלל אותו. אוקיי, אז אם אתה סיימת, תעביר את אותו. כן, רגע. אין... הדבר הזה... מסתכל על רגנר, וגם כזה, תאר לעצמך את הבאג מ-MIB כזה, אבל זה לא עושה לכם כלום. יש סיכוי שזה ישפיע על סוריאל? בואו נראה. לא מגלגל ביתרון מול דברים כאלה? הוא לא מגלגל על זה ביתרון, אבל הוא לא מפסיק לגלגל קריטי. ערן, מה קורה כאן? זה לא, לא, אני אסביר לך. ערן אמר שהוא יודע מה מורדין יעשה, אז ערן ערה פחות של הקוביות כדי שיהיה יותר מזל. אומי גאד, ערן נותן לכל מכה של כולם להיות קריטי, גם אויבים. דרך אגב, הפיניקס גלגל 19, זה פשוט היה מספיק מעבר לשריון כדי להיות קריטי. בכל מקרה, הוא מסתער עליך with a bite. A claw. הוא פגע! And another claw. איך הוא מעז ככה לפגוע ברגנר? משהו. וזה היה תורו. היה צריך לגלגל קונצנטריישן, אני חושב. כן, צריך לגלגל קונצנטריישן פעמיים. למה? פעם השנייה אין סיבה, פעם ראשונה יש לי כבר. אה, נכון. לסף. נכון, זה... מה עכשיו? למה? DC16. יותר חד היום. DC16, כן. אם זה 10, הוא פשוט עם אחד מצליח, הבנתי.
כן, אז דיס 16 יש לך. אוקיי, קונסטיטושן 16. אל תשכח יתרון שחר. כן, כן, אני יודע, אני יודע. רגע, על מה אתה מתרכז? על סוריאל. על סוריאל, על הזימון, אוקיי. זה כדאי שתצליח, כי יכול לעשות את הדברים מעניינים בקרב הזה, כי אתה רואה עכשיו. זה ability check, נכון? זה constitution check. סייב, סייב. אה, זה סייב? constitution סייב, constitution סייב. טוב, הוא עבר 16 חברים, נראה לי שהוא עבר 16. רגע, מה? לא ראיתי, איפה זה? 31. 31. נמדחת לכלום, משום מה זה זרק את הדבר הזה כמה פעמים, אתה... אוקיי, אני לא רואה את זה, אבל אם כולכם ראיתם את זה, סבבה? אתה לא רואה את זה? לא. אנחנו יכולים לשתף, כאילו. הוא גלגל 20 טבעי. בסדר. אז בהתאם לזאת, סוריון מסתובב על היצור שתקף אותו, רק לוודא שאני משתמש בכל הדברים המקדימים שהוא יכול לעשות. זה מידיום או שמאל, אז הוא לא יכול להשתמש בזה. הוא ינשך. רגע, למה הוא לא הופך בפולימורף לאיזה חיה ענקית או משהו כזה? למה הוא לא משתמש בפולימורף שלו? כל עוד לא נתתם לו הוראות מדויקות, הוא עושה כמיטב יכולתו. אוקיי, אז צוריאל, אני בוחר בך, תשתמש עכשיו בפולימורף. אין לו פולימורף, יש לו צ'יינג' שייפס. כן. אותו דבר. שחר, אתה צריך לזכור שזה לא מלאך של קרב. אז הוא לא אמור להיות סופר טוב ולדעת מה לעשות בקרב. שור. מה יש לנו מה יש לנו תחת ביסטס ב-CR 4 ומטה? יש כמה גדולים ויפים. אני אגיד לך. אני חושב שאמרתם סטגוזאורוס באיזשהו שלב. כן, נראה לי שכן. אני אגיד לך, תן לי רגע אחד. איפה יואל? יואל! לא, הכל טוב, הכל טוב. אני משתמש בחיפוש, ביסט. Any equipment is wearing is absorbed. כן, יש לו סטגוזאורוס או two-headed פלאוסאורוס. הוא, ה-two-headed הוא טוב! כיף מלא. יש לו מולטי-אטאק, יש לו מולטי-אטאק. כן, אבל הוא לא יעשה זה כי זה יצור ים. אלפנט הוא גם טוב. הוא ילך עם הסטגוזאורוס כי זה נחמד וזה כבר פה. אבל זה יצור ימי, אבל יש לו 20 פיט, הוא יכול ללכת. ככה. אוקיי. הסטגוזאורוס מדהים, הוא עושה 6-6 כל מתקפה. אז... פומפ, דינוזאור. שור, סטגוזאורוס it is. אז... אז כזה... אז אתה רואים את קרקות וכזה, את סוריאל כזה מנפנף בכנפיים שלו, מתכונן, ואז כזה, אתה עושה כלב, סטגוזאור! וכזה, שור, why not? וכזה, פומפ! אבל אם זוכר נכון, זה... ה-AC משתנה, המובמנט משתנה, והסטרנק והדקסטריטי משתנה. אם אני זוכר נכון, זה... מה ספיישל? איזה אקשן זה? זה אקשן, זה אקשן. אז כן, זה אקשן. זה נמצא תחת רשימת האקשנס של... מוזר, כתוב לי פה ספיישל. אז... הוא הפך לסטגוזאור, וזה מה שעושה בתורו. כן. שיר, פליס, על הפצוע, על ה... כן, שיר מכוונת את ה... איך קוראים לו של הזה שלה. ושולחת אחד על הימני ושניים על השמאלי. אחד על הימני, שניים על השמאלי, אוקיי. אז... בתור סאטל, כמובן. אחד על הימני... אוקיי. זה סאטל ספלרן. אוקיי. כדי שהיא תוכל לקלל אותו להצלות קריזמה. ואז על ה... רגע. הראשון פגע ועשה 24 נזק, ואז השני פגע ועשה 10 נזק. אוקיי. כן. אלא, אתה לא היית מעדיף לרכז את הכל על אחד ואת השני גם... לא, זה... הוא צריך להסור... הוא רצה להרוג את זה שיותר קל להרוג, אבל הוא רצה את השני כדי שיוכל לקלל את הסייב ושאוורוס יכול לגרש אותו. אז אוורוס עכשיו יגרש אותו. יאללה, אוורוס. ואם אוורוס נכשל, שיכולה עם קוויק אנד לנסות בעצמה. או, דאם. בייל, ספק. אז גם, זה כזה, אתם רואים את שיר, הטריק הרגיל שלה, פומפ, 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 אבל... זה נראה כאילו
האור שהלחם מהבהב כל פעם שיש פגיעה, והשדים חוטפים את זה הרבה יותר קשה, ואז כשאתם רואים את הימני מתחיל כזה להתרגז ולבוא להסתער רגנר שוב, כזה וומפ, נעלם. כן. אשיר, תסיית, תשתמש בעוד... סמבני, תרום לי את... תכניסו אותי לתוך האחוזה, תזרקו אותי לתוך האחוזה! כן, אשיר כדי... כשהעיצור הזה לא ינסה להתקוף אותי. מה? אתה באמת? כן, שיר, תעשי את זה. זה הדבר הכי טוב שיש לך לעשות. טוב, ושיר... שיר פשוט תופס את הכתף של אברוס ו... תעשה קוויקן דיימנשן דור פשוט ל... דיימנשן דור? למה צריך דיימנשן דור? אתה רוצה שתגרור אותך? פשוט... כן, כן, גרור אותי, האחוזה היא פה דליד. כן, זה ממש... איפה שהיא עומדת... כן, איפה שהיא עומדת, זה בדיוק מחוץ לאחוזה, אז אני די מדמיין לעצמי איזה כזה... יוצאת החוצה, ממש בסלון מושן, כזה בקרב, יוצאת החוצה, רואה את אברוס מכין את האנרגיה של הבנישמנט, וכזה, גאצ'ה. פומפ, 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 ואז אברוס זורק את זה, היצור פומפ, ואז רואים אותו כזה מביט למעלה על השד שנמצא, נראה לי שלושה אברוסים מעליו, ופשוט... טוב, אז שיר כזה תופסת את אברוס בזמן שהוא רוקד ונתקעת בחצי ריקוד איתו עד שהיא מצליחה לגרור אותו לאחור. אוי, אוי, זה כזה טוב. דרך אגב, יש שלושה אברוסים רוקדים. שיר לוקחת את אברוס וכזה... אוו, שיט! שיר כזה לוקחת... לא, זה בעייתי! למה זה בעייתי? כי זה מירור אימג'. אה, כי זה עתק. אני רוצה שתגלגל את המירור אימג'. אבל האם זה עתק אם הוא לא מתנגד? זה עדיין מירור אימג', זה צריכה לתפוס את הבן אדם הנכון. אוקיי. נכון. שלוש, לא הצלחתי. רגע, שלוש זה אומר שהיא כן הצליחה. זה מעל שמונה, לא, זה מעל שמונה. רגע. הצליחה. אם אני זוכר נכון, זה מעל שמונה. מירור אימג' כתוב למעלה. If you have three of the cases, you must throw six or higher to change the attack. אז לא, זה כזה, אנחנו רואים את שיר שולחת את היד וכזה, אברוס אחד רוקד לכאן ואברוס אחר רוקד לשם וכזה, הם עושים סיומים סביב עצמם והיא פשוט היד שלה רואים אותה, רואים אותה עוברת דרך אחד מהם, תופסת את אחד הקראי ופשוט gets grip ושולפת לאחור. אני דמיינתי איזה שהיא פשוט תופסת אותו, רוקדת איתו ואז עושה לו סיבוב לתוך האחוז. כן, אבל זה mirror image. כן, היא מנסה לרקוד עם כל אחד אחר עד שהיא מצליחה בסוף. אז אוקיי, אז כן, אז שיר תעשה קוויקן אלדריץ' בלאסט לבחור, למה לא לסיים אותו מהר? כמה אקשנים יש לך? לא, זה הבונוס. כן. וואו, רגע, אקשן שני לא היה לתפוס את אברוס? לא, אנחנו מגדירים את זה כמובמנט. נכון, כי זה לגרור, נכון. הנה. טוב, רגנר, תורך. סיים אותו כבר. נראה לי כבר די מסוים, אבל אוקיי. וואו. וואו! שיעור, אני אתקרב אליו. לכל מי שאולי צופה בשידור, זה כמה נשאר לו. אחד? אם איך שאני מכיר את שיעור זה איזה אחד או שתיים. שיעור. כי ברור! יאו, one hit monster. טוויץ עכשיו, הוא יכול לשרוד יותר עם מכה אחת אם יהיה לו הרבה מאוד וורד אוף רדיאנס זה חצי אם הם... לא, זה הכל או כלום. הכל או כלום. טנטריפים זה הכל או כלום. רגע, ברמה 8 בעצם הוא לא מת, אתה לא מקבל משהו? לא, זה... לא הוא. זה אבוקיישן וויזרד, זה... אבוקיישן וויזרד מקבלים. זה לא רק אבוקיישן וויזרד. לא משנה. דבר ראשון זה על עצמך. Allo, the cube. Each creature of choice that you can see within range must succeed on the constitution save of your choice. Okay. כן, הוא הצליח. טוב, בונוס אקשן. You're fighting a high level demon with cantrips. Well, יש לו חיים, יש לו... היי, אני גם השתמשתי בקנטריפס. כן, גם שם. But you have an attack cantrip. Yes, an attack cantrip. Makes a difference. רגע. אני אשלח פטיש. יש
יש לו דיסי דבר. זה בדיוק מה שאני בא לעשות. You have used your bonus action this round? לא, אני לא. לא, זה שום. אתה צריך, כן. לא, זה פשוט שזה אמר לך... כן, יש סמן שמסמן שעשית בונוס אקשן, זה ליתר זיכרון, ומשום מה הוא לא מבטל אותו, אני לא יודע למה. זה לא סימן לי אותו, אבל זה 29 ו-15 נזק. אז השד נמס כמו קאקו דימון. הפטיש פשוט מגיע ונותן לו מכה לראש כזה. עושה את הצעקה שפותחת את השער ואני מניח שכולכם רצים פנימה. כן. אז אני רק... אני קודם כל שולח בבונוס אקשן את הפטיש ואז אני רץ אחרי הפטיש מן הסתם. אז אני רק אבדה שיש לי את הפיניקס במפה הבאה, כי פשוט יותר נוח לי להעביר אתכם. אם אנחנו נכנסים על פי טרן אורדר, שיר תבקש מהפיניקס לחכות שהיא תטיל עליו הייסט לפני שהוא עובר. או רייט, אני לא יכול להעביר את הקומבט. זה מעצבן. או. למה, כי זה מפה אחרת ואי אפשר להעביר קומבט מפה? כן, הקומבט הוא ספציפי למפה. אוי, זה מעצבן. אז מה שאני אעשה... כמה קומבטים עוברים מפות, חבר'ה? כמה? ערן, אבל זה לא כאילו... זה הפעם הראשונה האמת שנתקלנו בדבר הזה. כן, אבל זה לא כאילו אנחנו רוטפים, אנחנו נפגשים באויב... בואו, אנחנו רודפים אחרי אותו אויב, אנחנו נפגשים באויב חדש, אפשר פשוט לגלגל עם נשטיף חדש. אוקיי. אני יודע שגלגלתי 19 וזה חבל לי לאבד את זה. או שאפשר פשוט לשמור את אותם מספרים ולתקן את זה בגלגול הבא. כן, אבל שיר כן תבקש מהציפור לחכות רגע שתטיל עליה הייסט לפני שעוברים. לחכות? לבקש מהציפור לחכות כי הייסט. כן, הוא רוצה להטיל על הציפור הייסט לפני שהציפור נכנסת לדרך הפורטל. כן. הוא שם לי סטגוזרוס קטן. אני רוצה לומר שזה יהיה מאוד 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 מצחיק אם נעבור בשער ואחד מאיתנו נחטוף את ה-130 פורס דמג' שזה אפשרות. אוקיי, לפי התור... נזכור את זה. סייב, אוקיי, אז סורי ייכנס פנימה, ראשון. סורי! הוא, כן, הוא פשוט, כן, אחרי שיר, כן, שיר הייתה... לא. שיר הייתה לפני סוריאל. אחרי שיר זה אמור להיות הציפור, זה למה שיר מבקש מהציפור לחכות רגע. אחרי שיר, כאילו לא, אחרי שיר היה בגדול את הציפור ורגנר וכל אלה. כן, נכון, היה ציפור, רגנר ואז אברוס. זהו, ועכשיו היה תור של רגנר, רגנר חיסל את השד האחרון, ואז... כן, ושיר מבקש מהציפור לחכות. אז כן, רגנר חיסל את השד האחרון, אתם רואים את הפיניקס כזה, הוא מידיום, אבל הוא נראה הרבה יותר גדול ממה שהוא, הוא כזה בא לשעות נימה וכזה, חכה רגע, הוא כזה עוצר. מסתכל עליה. תור אברוס, נכון? אוקיי, מי רוצה להיכנס קודם? אוקיי, אז מכיוון שבאמת, אם אתה שואל את השאלה הזאת, אז אנחנו באמת נעשה את העצירה פה ונתחיל לגלגל קרב חדש, אבל לפני זה אני רוצה ללכת למלא מים ואני רוצה לוודא שהדברים שצריכים להיות דולקים, דולקים, והדברים שלא צריכים להיות דולקים, לא דולקים. כאילו לא אכפת לי להיכנס קודם, גם יש לי AC גבוה וגם יש לו סיכוי טוב. תקשיב, אתה יכול להיכנס קודם ולומר, חשבתי על מה שאמרת, אני מוכן להקריב את עצמי אם אתה רוצה. הוא יזהה ברגע שזה שקר, אבל אתה יכול לומר את זה. כמו שאני אומר, you can certainly try. אוקיי, אז תחליטו רגע על הסדר, או מי, או איך כולם ביחד, או מה, אני אלך למלא מים. אני חושב שעדיף שאני אכנס. אני לא מחזיק כלום, ויש סיכוי טוב שהוא יפספס אותי. האמת, גם אם אתה מאבד ריכוז, זה לא משנה לנו. כן. אז, כאילו, ויש לי גם AC גבוה וגם זה, אז כאילו... פה איזה... הפסד מוחד. שנייה. אני גם באמת יביא לי רגע משהו. משהו. כן, אבל הוא מתקשר בשביל להביא את המשהו שלו. אני הולך לברז. כן, אני שנייה. לא, אני לא מתקשר, אני...
רושם לחברה שהכלב יצא כדי שלא תוציא אותו. חשוב. Don't take out the dog, you have so much to live for. לא. אז מה, אתה בעד, אתה בעד שכן יקחו את הכלב בחוצה כמו שאומרים? אני בעד שיתנו לכלב לטייל ולעשות את מה שצריך לעשות. Who let the dogs out? Who? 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 Anyone with a dog. Probably. The party was nice, the party was jumping. Hey, אם אתה חושב על מכלאות כלבים של קרבות כלבים, השיר הזה נהיה כאילו שיר של פושעים? שהם כועסים שמישהו שחרר אותם? זה... וואו. עמוק, עמוק. כן. מה זה כזה יותר שמח? אה, מישהו שחרר את הכלבים? נופ. לא, נראה לי אני אוותר על הצ'ורוס. על מה? על הצ'ורוס. לא, זה יותר מדי סוכר ולחם, אתה לא רוצה. כן, כן. אני אוותר על זה. אופה. מה? בינתיים הקרב שלנו התחיל טוב. Event intervention check. למען האמת, עשיתם הרבה הכנות טובות, ויצא לכם פה הרבה מזל. כן. מה שכן, לפני שאני אכנס דרך הפורטל, אני כן אטיל על עצמי איזה קיור וונס נחמד כזה. בוא נראה איזה רמה יש לי. אני יכול להטיל על עצמי רמה 5. כן, נראה אני אטיל על עצמי רמה 5, אני די פצוע. לא, רמה 3. באמת אולי אטיל על עצמי איזה 2 של רמה 3. Each one takes an action. זהו, אני יודע. זה הבעיה, אתה מבין? אפשר אבל לחכות איזה שני תורות שמי שניכנס בו. נה, לא, לא חור. לא רוצה להסתכן. אם אתה רוצה, אפשר לקחת 10 דקות ולשים עלינו אויל אוף סליפרנס בשביל פרידום אוף מובמנט. לא. א', יש לי פרידום אוף מובמנט, ב', אנחנו לא הולכים, אנחנו, יש לנו כאן פיניקס, אנחנו משלמים לו בדקות. יפ. אנחנו משלמים לו בדקות בשביל הקרב הבא, לקרב הזה הוא גם לא צריך היה להתרכז, להתשתף. הוא שתף. הוא עשה הרבה. הוא עשה מלא. על מה אתה מדבר? הוא עשה ברק שהוריד לאחד מלא ופגע בשני עוד. כאילו... אנחנו נזמן אוטוקון בתור עורך דין כדי לסגור את העניין הזה. ברור. כי זימנו אותו לקרב נגד המלאך, שהם לא היו מלאכים. אגב, שיר, את יכולה לשאול אולי פניקס מכיר את סבא שלך? פניקס? אולי אם זה פניקס רייט. אולי. אופה, גנגם סטייל. לא, זה לא. מה, למה לא? זה השיר האהוב עליך, אירן. איך ידעת? אני מכיר אותך, מה אתה חושב? זאת אומרת לא ידעת. ברור שידעתי. זה הרינגטון שלך גם. כן, כאילו שמעת אותו אותה שיר. אירן, תמיד שאנחנו מרגלים אחריך, אנחנו שומעים אותך מקשיב לשיר הזה. זה כמו האנשים האלה ששולחים לי את הספאם הזה של השתמשנו במצלמה שלך, פרצנו עליך וראינו מה אתה עושה לבד בבית בלילה. כן, כנראה משחק במחשב, או משהו כזה. ואם כבר הם מתכוונים ללאונן מול אתרי פורנו, לכל הרוחות, לעשות את זה מול המחשב זה נורא מלוכלך. קח את הטלפון לשירותים, כמו בן הנורמלי. אתה יודע. למה אתה מלכלך לעזאזל? מה? למה אתה מלכלך הוא שם? זה מגעיל! יש דרכים היגייניות. כן, לא לעשות זה ליד המחשב.
טוב, בכל מקרה, מי שאומר, יש לי את התמונות שלך מהמחשב של צבא, אמרתי, אה יופי, שלח לי, תמיד חשב, תמיד אמרו לי שאני ממלמל, אני רוצה לדעת מה אני אומר כשאני ישן. רגע, מישהו שלח לך ספאם של הקלטנו אותך ישן? לא, לא, אמרתי, אם היו אומרים לי שיש לי את התמונות שלך מהזה, אמרתי להם, יופי, תשלחו לי. כן, זה, לא, זה, אני, ת, תגידו לי עד מתי עבדתי על העבודה הזאת, אני צריך להגיד למנחה שלי שעבדתי על זה הרבה זמן. לא, כי בצבא תמיד בחדר כשישנו, היו אומרים לי שאני מדבר, שאני אומר להם מילים בלילה, ואין לי מושג על מה הם מדברים. ואתה אומר דברים מוזרים, אז אמרתי, זה מעניין מה אני אומר? אבל הפעם לא שמתי באמת מצלמה כשאני ישן כדי להקליט. רק תיזהר, ככה יצא פרנורמל אקטיביטי. אולי אני בכלל פושע מתוך שנה, מי יודע? אולי משם מגיע הכסף לארנק שלי, וזה לא רק הסכומה. אני לא הייתי מופתע אליו, רק שתדע לך. סבנתי אותך, שחר. רק אומר. אני רק עונה. אלון. מה? מה קרה? ברושור. חיכינו רק לך, מה זה מה קרה? כן. סורי. סתם, דיברנו על כל הדברים הכי חשובים. מעניין, יש לי את האפקט הזה של להסיר את הכיסא, ועכשיו אני שם את הידיים מאחורי הראש של הכיסא. anyway. Let's go. כן, אז הפיניקס בא להיכנס, אבל שיר אמרה לו לחכות. אז מי עכשיו? אז עכשיו תור אברוס, שאני חושב ששאל מי רוצה שם. לא, דנתם בהאם כדאי כי יש לו AC גבוה. נראה לי שאני אכנס. יאללה, גו אברוס, גו אברוס, גו אברוס. אוקיי, אז אנחנו נעשה את זה ככה. דבר ראשון, תן לי... קרקטר קונטרול. דרך אגב, כאילו, משתמע, ברור, לכולנו יש את הטלקינזיס, זה עובד לכל מרחק. טלפתי. כל עוד אנחנו באותו ממד. טלפתי, לא טלקינזיס. טלפתי, כן. זה עבד, עשיתי, עשיתי למשוך את העברות לסצנה. גם לסלסטיאלס? ערן, מה עם האפקט של השער הזה? האמת היא שזה לוקח איזה כמה דקות, זה לוקח איזה דקה שתיים מטלה, זה הגיוני לי שלסוריאל כן. לסוריאל כן, לפניקס לא. אוקיי. לסוריאל יכול גם לדבר איתם טלפתית. למרות שנראה לי הוא יכול לעשות זה גם ברגיל שלו, אבל... כן, סוריאל יכול תמיד. לא, אבל לא ממרחקים עצומים. אוקיי, יש לו הגבלה של 110 פיט. יש לו... כן. אז אברוס נכנס, וכבר כשהוא נכנס, הוא רואה שוב את ויזרן, ככה קוראים לו, כן, גם אותי זה מתסכל. רגע, אני זוכר את זה נכון? לא, פזריאן, לכל הרוחות, מה זה השם המוזר הזה? פיזרן. פזריאן? פזריאן. פיצרן, כן. פיצה. לא, פיצרן. הוא רואה אותך נכנס, והוא תוך... שם לב אליך וכבר מושיט את החרב שלו, שתוך כדי שהוא תופס אותה, ידיים נשענת על הכיסא שלו, על היד גולגול שמשתמשת בתור כיסא, יד שלדית, ורק כשהוא רק תופס אותה, היא כבר באש אלוהית. אתה עושה משהו? אני אומר לו, יש לנו, יש לך שיחה מהבוס שלך. ואז אני כאילו מכוון לכיוון השער. וזז פה שמאלה. אם אני יכול, אני לא יכול לזוז, אני אזוז קצת שמאלה. זה הולך להיות מצחיק, מי נכנס אחריו? יש לך... אני רוצה, זהו, אני רוצה לעשות רק כזה סיבוב אחד של אם יש לכם הכנה של אקשן, כמו למשל הטיל הייסט, או משהו כזה, ואז ככולם מפנים אנחנו נגלגל לזמן. אני אכן, אני אטיל על עצמי קיור וונס. אוקיי, אז יש לך אחד קיור וונס, אתה יכול לבחור לעשות. אוקיי.
ואז, אם נזכר נכון, זה סוריאל. שפשוט אתם רואים כמה תנועה? יש לו 40 פי תנועה. אז רואים אותו כזה עם הרגליים הקסרסרות שלו, טים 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 טים, לתוך השאר. בגדול סוריאל גם יכול לרפות בצורה הזו, ערן. ערן, אני אעשה אקשן דודג'. כן, כן, זה שייפ שיפט, זה לא... Change shape, it polymorphs. שנייה. אוקיי. Kotler regains game statistics and ability to speak, but its AC movement mode, strength, dexterity, and other actions are replaced. רגע, אז מה זה game statistics? Except feature, אני לא בטוח, אני די בטוח שהוא יכול עדיין להשתמש. But the new form has, but it lacks. Place DOS, כאילו, בגלל שיכול לדבר ואת הכל, אני מניח שהוא יכול להשתמש בעיני ספלקאסטינג שלא דורשים דיבור. כי זה אינט. אינט ספלקאסטינג שלא דורשים דיבור. כן, אינט דורשים רק ורבל אצלו, אתה רואה? כן. הוא יכול עדיין לדבר רגיל, אז אני מניח שהוא יכול. כן, זה גם לא פולימורף, אמרת שזה שייפ שיפט. זה צ'יין שייפ. זה צ'יין שייפ, זה של הסלסטיאל, זה שונה. כן. אז זהו, זה לא פולימורף, זה אומר שהוא כן שומר את היכולות האלה, אני מניח. אוקיי, אז סטרנגס... שנייה, אני פשוט אערוך את הדף הזה. Strength Dexterity מוחלף, כל השאר נשאר? לא, הקונסטריקט לדוגמה, הקונסטריקט מוחלף? שנייה, אני מדבר על ה-abilities כרגע. או, אז הוא יכול להטיל עליי גם קיורונס, יש לו קיורונס, לא? חוץ מזה, הוא שומר את כל הדברים שלו, זאת אומרת, עדיין יש לו True Sight, עדיין יש לו טלפתי. עדיין יש לו... עדיין אימיוניטי ורזיסטנס. עדיין את האימיוניטי ואת הרזיסטנסס. גם את הסייב עדיין. את הסייבס? כאילו כן, אם יש לו פרופישנסי לדוגמה בקונסטיטושן, וויזדם וקריזמה. לא, אתה מסתכל לי בדף הדמות. איך נראה לך אני המלצתי על היצור הזה? כן, כאילו, אנחנו צריכים לדעת איזה יצור לבחור לזמן. אז הוא מקבל עדיין את זה, אני אגיד שהוא באמת, הוא מאבד את הבית והקונסטריקט? לא, את הבית ספציפית כתוב שהוא שומר. No, כתוב זה ממש שורה האחרונה. If it has a bite attack, then you can use a bite. It doesn't have a bite attack. אוקיי. אז סבבה. אין לו את הבית ואין לו את הקונסטריקט. אבל הוא יכול לדבר ולכן הוא יכול להטיל לחשים ורבליים. אני אגיד שהוא יכול להטיל את כל הלחשים שלו חוץ מאלה שדורשים מטיריאל. לא, כתוב יותר לי על הספלס שלו requiring only verbal components בעיני ספלקאסטינג של הקולטי. וואלה. כן. זה למה ששווה לזמן אותו, זה אחת הסיבות. הבנתי אותך. אז הוא שומר את זה. הוא נבחר בקפידה. הוא שומר את המג'יק ופן, הוא שומר שילדד מיינד. הוא שומר קיור וונס, הוא יטיל עליי עכשיו לפני שהוא ייכנס דרך הפורטל. ואני רק רוצה את הסטגו כדי שאני אוכל להעביר אליו את הטייל אטאק. כן, זה די מוזר, יותר נוח לשנות קולטי מלשנות סטגו לקולטי. קוואטל. אותו דבר. שור. רגע, עכשיו אני צריכים להעביר אליו את כל ה... את כל הלחשים. ערן, אתה צריך לזכור שיש לו גם שילד, אם פוגעים בו והשילד יעזור. אני יודע, זה היה קריטי. There was nothing to be done. לא, אני רק אומר, שווה לזכור את זה. יש לו את כל הלחשים שלו, למה אני עושה שטויות? תעיף את זה... הסתכלתי על הטאבה לא נכון, זה מה שקרה. אוקיי, אז יש לו עדיין את כל הלחשים, ו... אז אתה רואה אותו כזה... מתחיל לרוץ לכיוון הפורטל, וייט, היל? מסתכל על כזה, מסוג של נותן לך כף אחת גדולה ושמנמנה ועושה עליך קיור וונדס. תודה. גלגול לא משהו, אבל אני אקח אותו. כן, תשתמש בגלגול. זה של הקיור וונדס, זה נוטיל את זה מדרגה אחת. אוקיי, עדיין נחמד, אני אקח את השמונה היטפוינטס האלה. והוא עובר. הבא אחריו זה שיר.
זה לא הוסיף לי אותם אוטומטית, נכון? אני צריך להוסיף אותם. לא, זה לא. אז... שיר פשוט הולכת ומטילה את הלחש שהוא... רמה 3, לא 4. אוקיי. מה, הייסט? כן? זה 3? הוא רמה 3. אני מופתע. והיא שולחת, מהצללית שלה צללית בצורת נץ להתחבר לצללית של, של נשר או נץ, לא משנה. של הציפור, צורת הצללית שלו, של הפיניקס, להתחבר לשלו. זה לא הוסיף לו את זה של ההייסט, והיא פשוט... כי אני עושה זה במפה הבאה. אוקיי, והיא תעבור. ואני אוריד את המחיר של לחש רמה 3. חשבתי שאני עכשיו משתמש בלחש רמה 5 פתאום. 4. אז הפיניקס נכנס אחרייך ואחרי זה רגנר. אז בעצם מה שקרה זה עבור סמר הבוס שלך ואז שיר נכנס. לא, המלאך ואז שיר, אז עבור כזה. רגע. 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 חכה שנייה, פזירן. ואז רגנר כזה מתפרס דרך השאר. הוא כאילו מטיל על עצמו cure wounds, הוא אומר come on, let's go, והוא נכנס גם. איכשהו סוריאל גלגל אינישטיב פעמיים. דאם, כל כך טוב שהוא פשוט פועל פעמיים, ערן. כן, כי זה מוזר, כי זה אותו אחד! רגע, יש לי את שיר פעמיים פה. באינישטיב טראקר, ערן. אני רואה גם את אברוס פעמיים, what the hell? אוקיי. כן, סחת את כולם פעמיים. בואו נסגור את זה רגע, ואז נכליל את כולם שוב. זה אברוס זירו אימג'. What the hell is going on? You tell me. Run. אוקיי, זה עובד? זה נראה לי עובד. I think that works. Oh, זה הולך להיות אפי. The Battle of the Celestials. אוקיי, מי שנמצא נמצא ומי שלא נמצא לא נמצא? פאקר! לטס פייט! רייט, אמרנו מירור אימג' על אברוס. ערן, רק שתדע שאני מצפה עכשיו לאפיק עם משפטים כמו בגדת בעמדה שלך. פול! זה אתה שלא הבנת. אני למען האמת הלכתי לקבוצת מנחים ושאלתי אם למישהו יש רעיונות כאלו, אף אחד לא ענה. דאם. אתה יודע מה? ערן, אני כבר שנים מצפה עוגות. אני לא ציפיתי את זה. על מה שאנחנו מצפים, לא? Roll your fucking initiative! הנה, עכשיו משהו נורמלי, עכשיו אני מרגיש בטוח. initiative. רגע, למה לא את הקרוסלה? אולי אני צריך... רגע, אני בוא נלחץ עליה. אולי כמוני סגרת אותה? לא, אין קרוסלה. אוקיי. כשאנחנו נכנסים לזה, אני רק אגיד לכל מי שאולי צופה, שכן, אני מצוברח וכואב לי הראש, ונראה לי שגם הסינוסיט שלי וגם הטינטון שלי החליטו לשתף פעולה באותו היום, והזרתי את השחקנים שאני עלול להוציא את זה עליהם. מה שזה תכלס אומר זה ש... No pulling punches, אבל כל ההגדרות של המלאך כבר נמצאות פה וכל הלחשים פה בדיוק בגודל הנכון. כתבתי לעצמי אפילו רשימת טקטיקות, just to be on the safe side. הדבר היחידי ששיניתי, תכלס שני דברים. הראשון זה שכשזה מתחיל והוא ראשון, אז הוא דבר ראשון מזמן את הבלייד ברייר שחוסם את השער וחוסם את היציאה. פול, we are not stuck here with you, you are stuck here with us. ואז הוא סוג של בתנועה אחת כנראה עושה איזה... לא, הוא אפילו הוא לא עושה שום דבר סופר פנסי, הוא פשוט קם... תנופה אחת של הכנפיים מרימה אותו כמה מטרים באוויר עד שהוא נוחת פה לפניכם
מסתכל עליכם עם החרב לכיוונכם, מכוון אליכם חרב שזוהרת זוהרת באש, וסוג של מסתכל, וכן, זו הייתה הפעולה שלו, והוא אומר, come forth and ye shall be judged. ערן, הפורטבול, הנשק שלי, ה-spiritual weapon שלי עבר את הפורטל? הוא צריך להיות, כן, אתה יכול למשוך את החזרה. אוקיי, יופי, אני אמשוך אותו. הוא נמצא תחת פץ, שזה תמיד משעשע. כן, פשוט היה לי יותר נוח לסדר את כולכם פה עם הטוקן במקום להעביר דרך הטלפורטרס. שוב, תרד מחמד של מורדין, הגיוני? הגיוני שחד מחמד. לא בג'ורנל, בקרקטר. שמעתי, הספיריטואל ופן נמצא תחת פט. ואני כזה, it's a spiritual weapon, a pet? כן, זה חיית מחמד של מורדין. זה בדיוק מה שאמרתי, תחת פסיס פט. הספיריטואל וופן שלי נמצא שם. אוקיי. הבא, אז אני שמעתי נכון, אוקיי. שמעת נכון. מסתבר שזה חיית המחמד שלי. כן. Let's go. אוקיי, אז הוא עשה את זה. גם, דרך שלי שנוח לסדר את הקרקטר שיטס. כן, הוא עשה את זה. Next turn. Oh, I'm next. אוקיי, אני אשלח את הספיריטואל וופן 20 פיט קדימה. רגע, למה אני לא מצליח לשלוט עליו? You cannot take this action while the game is currently paused. I unpaused! עכשיו עשית unpaused. רגע? כן, עכשיו עשית unpaused. אוקיי, אז אני מזיז את הספיריטואל וופן שלי 20 פיט קדימה. אקשן. רגע. אקשן. בוא נראה אם יש לי כאן משהו מגניב. שהוא לא קונסנטריישן, שאני לא אפטר בטעות מהחבר שלנו. אני חושב שבהתחלה אני פשוט, אני אתחיל את זה קצת יותר חלש, קצת יותר בטוח, אני פשוט אתרחק מהבלייד בריאר, כי אני בטוח שזה יכול לעשות נזק אם אתה קרוב לזה יותר מדי, אז אני אתקדם 5 פיט. רגע, בלייד בריאר? מה אתה יודע על בלייד בריאר? אני יודע שזה כואב ויכול לחתוך. נכון, אני לא חושב שנתקלת בדבר הזה. רק נתקלת בדבר הזה. זה לא אחר של קלריקים, כאילו. כן, אבל זה מעליו, לא? רגע שש. נו, יש לך לחשים כאלה כבר. יש לי לחשים רמה 7, על מה אתה מדבר? אתה יודע כמה, אתה יודע... אז כן, זה כמו הספיריט של אופן שלך, רק גדול יותר, רחב יותר וכואב יותר. הבנתי, שמן יותר. אוקיי. כן, וחשוב לציין, כל הקירות מכוסים בזה, לא רק היציאות. הבנתי. אוקיי, אני אתחיל את זה חלש, גם כי יש לי שליח שאני צריך רגע לצאת להביא אוכל, וגם כי קרי אני ראה לנו משהו יותר טוב. אני פשוט אטיל על עצמי Cure Wounds. רגע, מה? Regner Battle Hammer Target is 30... מה? מה יש לו? Cure Wounds. בטל המר... טארגט איז... כי זה חושב שזה הטארגט, לא... אתה מנסה לרפא אותו? כן, אתה מבין? הוא חושב שזה הטארגט. הנה, אני הטארגט, Cure Wounds, רמה 3, let's go. אתה מטיל על עצמך, אוקיי. ברור, כן, אני רוצה להתחיל את הקרב עם חיים יותר מלאים. מצוין, כי מה שתכננתי לעשות זה מיד בסוף תורך, הוא... הוא מתמקד בך. אגב, אני הולך להביא משהו, כן. האם הוא מתמקד בך? לא, הוא התמקד באברוס. והסתכל עליו, ואתם רואים שזה כאילו כמו ה-movement zoom הזה, שכזה הוא כאילו מתקרב אליך, אבל נשאר מקום, או הקיר מאחורה מתרחק, ואתה רואה שפשוט... דמעות שחורות מתחילות לזול לו מהעיניים, שהעיניים שלו נשקעות יותר אבל בוערות יותר, וזה פחות או יותר חודר לך לנשמה. פליז רול הקריזמה סייב. Is that a charmed effect? This is not a charm effect. Is it a magical effect? It is a magical effect. So advantage! למה advantage? I have the book! You have the book?
I have a book. So he have the book. He has the book. יש לו דיבוק, יש לו דיבוק. תזכיר לי מה הוא עושה, אני מניח הגרימואר. כן, ב-Awaken נותן לך זה. לא, זה משקף אקס. You fail, אז כן, אתה חוטף 22, שזה למען משעשע, זה בדיוק הנזק הממוצע. And you are blinded. זה לא, תמיד משקים בבליינד סייד. דאם. תוכה. תורי. מזל שהדבר הבא שאני רוצה לעשות לא דורש ראייה. מה אתה רוצה לעשות? אני אטיל את הקסם, אני אלחש. שנייה, ומחלט הנקודת פת של אברוס זה כאילו מת, אני אגיד זה שוב בשביל שחר. הוא הסתכל עליך, דבעות שחורות נוצות בעיניים, העיניים שלו נשקעות, בוערות, ואז אתה כאילו נעול על המבט שלו, and everything and then everything turns white. Huh. Okay, אני עיוור. Not very good. I will attack, I will say his name, כי אני יודע את השם שלו. Apparently he get half damage. כן, הוא הצליח בהצלה, ואתה... Right, you don't have a 7 intelligence save, you can utter creature's name. למדתם את השם שלו באמת? נכון, זה אמר לכם. אז כן, אתה... אני הולך קצת פשוט צועק את השם שלו לכיוונו, ו... רק אנשים עם תפיסה מאוד גבוהה רואים את השיפט הקטן של האנרגיה שפשוט... אף לכיוונו, ואתה רואה אותו כזה... זה כאב, אבל לא מספיק. כן. ו... האם יש לי משהו שעוזר לי נגד בליינד? לא. I'm a fucking wizard. אל תדאג, לסוריאל יש lesser restoration. שלוש פעמים ביום. שגור. זהו, זה סוף תורי, אני... אז בסוף תורך אתה כזה פאק, וכשאתה ממצמץ את העיניים ופותח אותם you are no longer blinded. Until the end of your turn. No longer blind. אז סוריאל כזה... You wanna see me dance? סוריאל כזה רץ קדימה. No! ומרק את ו... יש איזשהו ספל יותר חזק מזה? אני לא יודע. זה לא יצור למתקפה, הקולטי. פואטר. אז למען אמת? למען אמת? זהו, הוא יותר מדינוזאור. הוא מסתכל על שלושתכם ו... די אומר לכם מורדין's blessings be with you וקצ'ינג. אגב מורדין blessing, האם אנחנו עדיין יש את האור כמו שהיה לנו בקרב הקודם או שכבר אין את האור הזה יותר? שנייה, הוא שוב עשה לי זה יותר מדי פעמים. אוקיי, כולם blessed אחד. לא, ברגע שעברתם האור נגמר. הבנתי. damn it. זה היה האקשן שלו לבלס אישי יוסז, אז נשתמש בזה. תגיש תביעה דרך האוטוקרונים למורדין. אוקיי, אז אמרנו הוא hasted, זאת אומרת יש לו עוד אקשן that's good for one attack. כן, או לשאר אפשרויות כתוב. מה? יש לו גם דאבל ספיד, פלוס שתי AC, פלוס שתי לדקסטריטי סייב. That thing has 120 feet of fly. So he can 240. כן, זה יכול להיות attack, dash, disengage, hide, or use an object. מה שהוא עושה, כי שכחתי שיש לו את זה, הוא טס ישירות אל תוך המלאך. אתם רואים אותו די כשהוא טס, במיוחד תחת הייסט, זה כאילו הוא הופך לברק אחד ואתם... לשנייה ממצמצים והוא לא פה ואתם צריכים לעקוב אחרי השובל לאיפה שהוא נמצא והוא סוג של סופת ברקים קטנה בתוך המלאך.
ותופס את אותו מקום. ולכן הוא עושה lightning form. זה היה אמור לגרום לנזק. משום מה הוא כנראה לא החשיב את זה. טוב, 10 רולד הפך ל-0. עוד יש להם יוניטי לייטנינג? לא, אני הבנתי איך כיוונתי פה דברים לא נכון, אני שנייה מסדר את זה. כן, רגע. אוקיי, אז הוא גם, אתם רואים שהוא כזה חוטף את הזצים, ואז הוא יעשה עליו את ה-Arc Light Touch. הריאקשן הזה לא יש יעילה נגד זה. אז גם, אתם רואים שוב, ברק ו... וזה 30 פיט, אז זה גם השד שלידו חוטף את זה. Nice. שנכשל בהצלה. אז it's an unintended effect, אבל זה גורם לשד להצטרף. אני לא יודע אם השד הוא רק אנדרלינג או בכלל האויב הראשי. טוב, שיר. טוב. אז כן. רגע, זה הייתה רק התקפה אחת. נכון. יש לו עוד. זה מחתים. בסדר. זה כי אני לא להזיז טוקן, זה למה זה לא זז בזלת שיר. כן, הוא חייב לפגוע בשביל שהשני יקרה. רגע, כאן זה בתוך הבלייד בריאר או לא? לא, הבלייד בריאר זה תכלס עם נוגעים בקיר. הבנתי. אז שיר זזה לפה, אומרת כזה לעבור, אז פעם באת, תעדכן אותי לפני שאתה עושה מתקפות כאלה, ואלם בזמן מחפש שנייה את פץ. כן, זה מעודכן כמו שצריך עם ה-HP. והיא שיר שורקת לבחור הנחמד פה שהגיע. אוקיי, התכוונתי לעשות את זה בסוף התור של הפיניקס, אבל לא עשיתי, אז אני לא עושה את זה עכשיו כי זה יהיה לא הוגן, אבל 12 אינישטיב, זה אומר שהוא עכשיו. כן. סוף תוכה. בסדר, אתה רוצה שהוא ינשף עכשיו? אין בעיה, זה לא משנה. סוף תוכה. סוף תורי, יופי. ושיר תכוון על פיזרן סאטל מיינד וויפ. פזריאן, אבל בסדר. מה? פזריאן, אבל בסדר. בסדר, זה אותו שם. תכוון על סאטל מיינד וויפ, שזה יהיה בחיסרון, כי הוא ליד הכלב שלה. כי הוא בחיסרון ליד כל החשים שלה. אוקיי. החשים שלה כשהיא לידו. אז תש המיינד וויפ. פיילס, נייס. It fails. Oh, that's nice. 3d6 psychic, שהוא חוטף ולא נעים לו, אבל הוא יחיה כן, אבל בינתיים. וכן, מה זה היה? אוקיי. On its next turn. זהו, אז מה שהתכוונתי לעשות בסוף תור אברוס, ארקלייט, אבל תן את הנשיכה, נראה אם זה יעשה משהו. כן, יש סיכוי שזה יפיל אותו פרון. גו דוגי דוגי! והוא פרון! אין די בטוח שזה לא עושה נזק, אבל הוא פרון! זה... נשלוח לך את הטקסט של הנשיכה. אני לא מאמין שהכלב... קדימה נמו!
מה אני גאה, זה שמון הליכות. זה if the target is a creature, it must succeed a DC 13 strength save or knock prone. אתה רואה כלב קטן מגיע לסמי גאד הזה, לוקח לו, נושך לו אותו ברגל ואז מעיף את הרגל למעלה, הוא כזה פום, הרגל לגב. הוא גלגל תוצאה מגוחכת, אבל בסוף, בסוף תור הכלב, הוא... אתה רואה אותו כזה, הכלב בא ותופס לו ברגל וכזה ואז הוא כזה, what the? ואז איכשהו כזה תרגיל ג'ו-ג'יצו כזה ומפיל אותו על הרצפה ופאזלמן פשוט בועט בו כדי שישחרר ובסוף התור שלו הוא מלאך. He uses the speed of thought. חיכיתי לזה שלך. אהבתי את הספק של התפקידים של המלאך. הוא מלאך, חיכיתי לזה שלך ונעלם. נותים בול בתזמון. טוב, אני גם רעב, אני גם לקח לי משהו לאכול. זאת אומרת שאתם בולסים ככה מול הפרקות. כן, כולנו רעבים רצח ומגיעים למצחק כזה תוכנים. מה לעשות? רעבים, רעבים. טוב. אני חושב שאני אעשה בנישמנט לשד של יקטור. Good concentration. תכלס, אתה יכול לעשות בנישמנט לא. אם כזה יהיה מאוד לא אפי אם זה יצליח. מאוד אנטי-קליימטיק. אני לא חושב שאפשר לגרש אותו כל כך בקלות. לא שאירן ייתן לגרש אותו כל כך בקלות. בוא נגיד את זה ככה. השד מלא. כן, אפשר לעשות אותו דברים בנשמנט לשד. האמת שלא חשבתי על זה, אבל מנטל פריזן זה קסם נוראי. להקרב הזה. אולי תשים אותו במנטל פריזן. הקסם הוא בעייתי למי שאמיון לצ'ארם, ואיכשהו אני נוטה להאמין שהמלאך הזה אמיון לצ'ארם. כן, נראה לי ש... בנוסף להיותו סלסטיאל, קצת להיות משוגע אולי יעשה את זה. אבל אפשר לנסות. מה, לבזבז קסם רמה 6 על זה? האמת, כשקיבלנו את האימיוניטיס, לא קיבלנו את כל האימיוניטיס, נכון? זה אימיוניטיס. לא, כשזה... כשקיבלנו את המידע על המלאך ועשינו אימיוניטיס. אירן, אתה יודע אם הוא אימיון לצ'ארם? אני יודע אם הוא אימיון לצ'ארם. כן, אז אחרי שהוא נפל לרספה, אתם רואים... הוא בועט ב... אולי אפילו באמת תוך כדי שנים הוא מחזיק אותו, הוא פשוט... אתם ממצמצים, והוא לא שם יותר. הוא פשוט moves at the speed of thought, והוא עכשיו 40 פיט באוויר. השאלה היא אם הוא עדיין פרון 40 פיט באוויר. לא. אז הוא קם, בזבז 60 פיט על הקום, ואז עלה 40. הוא יכול לעשות את זה? כן, דמונט, הוא יכול לעשות את זה. That's basically his move. טוב, אל תשכח את ההגבלות לתור הבא שלו, אירן. כן. וזה היה כל הלג'נדרי אקשן שלו. אז אם שיר סיימה... כן, אני... האמת יש לי... לשם הוא זז, כן, אז אני... נכון. כן, סיימה כי שיחקתי את התור של נימו. זה למה. אוקיי. Okay. I am taking some liberties. בתיאבון. מה? בהצלחה. בתיאבון שלך. השד פשוט מבחינת שיר שכזה מסתכלת על על המלאך שכזה לרגע אחד הוא שם ולרגע אחד הוא שם ומנסה לתפעל את הקרב הזה מה שקורה פה משום תפסיק ללחוץ לי פעמיים, אני צריך לבחבר. השד הזה מגיח בתעופה ודוחף את הפיניקס על הבלייד בריר. בוא נזכר איך בלייד בריר עובד. הוא מצליח לדחוף את הפיניקס? כן. חושב שהפיניקס זה סוג של אינקופר על עכשיו. הוא עדיין, עדיין יש לו... נו. יש לו גוף פיזי. אבל הוא יחטוף את הלייטנינג פורם דאמג'. אז... זה?
וואו, what the hell? זה היה פי שתיים, זה היה פי שתיים מה שזה צריך להיות. גם, אולי בכלל. יש לו, אתה יודע, vulnerability. vulnerability, כן. לא, זה, יש שני סממני נזק שם, והוא השתמש בשניהם במקום רק באחד מהם. אין לו vulnerability או whatever. אין לו vulnerability או whatever. אה לא, למען האמת, אני חושב שאתם יכולים לראות את זה, יש לו resistance. כן, כן, רואים את ה-resistance ל-lightning שיש לשד. ו... בלייד בריאר. נראה... ככה. גלגלת פעמיים בלייד בריאר? למה שהפניקס יעמוד יעוף ליד בלייד בריאר? הוא לא אף, השד דחף אותו לתוך בלייד בריאר. לא, אבל הפניקס כבר היה כאן כשהוא החליט לדחוף אותו, למה הוא דחף? לא, הפניקס היה כאן. באמת, זה יותר הגיוני אם נגלגל לזה, הפניקס יגלגל דקסטריטי. לא רע. והוא יגלגל את האתלטיקס שלו, שזה מספיק. סליחה, העכבר שלי לפעמים לוחץ פעמיים על כמה דברים. אז הוא צריך לעשות דקסטריטי סייב. לא מצליח. קומן, פיניקס! אין לפיניקס אדבנטג' להצלה, זה גלגלין, לא משנה. כן, אז אתם רואים את השד פשוט רץ אליו, תופס אותו. החשמל מחשמל אותו, אבל עדיין דוחף אותו על האוסף של הלהבים הקסומים ופשוט רואים אותו כזה להבים בגרדים את הפיניקס. פיני. אוקיי, בוא נזכר מה אמרתי שפזריאן עושה. רגע הוא עף באוויר. כן, אבל מה הטקטיקה שלו? להיכנע. כמובן. התור השני, כבר הסוף שלו. כן, נגמרו לו רעיונות, רק תור שני נגמרו לו כל הרעיונות. הוא כבר רואה את האור. כזה, אני מתכח לחזור לבוס שלי. אז הוא יסתכל עליכם וכזה יגיד... והקיר הצפוני עולה בלהבות. בירן, בייבי, בירן. That's nice. איך לאפקטים יש לך כאן? זו הייתה פעולה, זה כל מה שהוא עושה. הוא כן מחדש את ה-Legendary Actions, אז נראה מה קורה במשך. תור... ריטר. אני לא אוהב את האש הזאתי שם. אבל לך זה הכי פחות מפריע, לא? מה זה? לך זה הכי פחות מפריע. זה נכון, אבל יש לי תחושה שהאש הזאתי מאחורה הולכת להתקדם אלינו. ואני גם לא אוהב להצטופף יותר מדי, אז אני אלך... דרך אגב, ערן, שכחתי לומר למה אני נותן לו את הכללה, ל-Intelligent Saves, אני מביא לו. זה עושה D6, נכון? לא, אני מקלל לו את ה-Intelligent Saves. שזה אומר? חיסרון ל-Ability Checks ו-Saving, שדורש מביא. זימן לי את הכלב כדי שלא חיסרון מולי, ועשיתי לו את זה כדי שלא חיסרון נגד אברוס. המיינד וויפ? המיינד וויפ עשיתי סאטל, השתמשתי בסורסרי פוינט, ושיהיה חיסרון עד סוף תורי הבא, כאילו. אוקיי. האמת, אני אגיד לכם את האמת, אני מסתכל כאילו על כל היכולות שלי, וכל הדברים שיש לי זה סוג של רדיאנט ונקרוטיק. אני לא רואה מה אני רואה. You're supposed to be fire-based. כן, אבל גם הדברים שלי של הפייר בייס הם קונצנטריישן, כמו וול אוף פייר שזה קונצנטריישן. אז עוד שגם אש, אני לא יודע עד כמה תעזור כאן. יש לך קשת? אני אבדוק. קשת, אני לא חושב שיש לי אפילו קשת, אבל בואו נראה. אז... אינבנטור. כן, יש לי קרוסבו. לייט. זה נון מג'יקל, אתה חושב שזה עושה משהו? זה יעשה כלום בשום דבר, אנחנו יודעים שזה לא עושה כלום. ראינו כבר שלון מג'יקה לא עושה לו כלום. אז מה אתה אומר יופי? תיך. חשבתי שזה לא עושה מג'יקה. אוקיי, מה אנחנו יודעים על ה... מה אנחנו יודעים על המלאך? דרך אגב, יש פה גם שטן, אתה יודע. כן, אתה יכול לתקוף שטן, שהוא לוחם אותנו. שור. מרדר דאט דבל. I will.
אני אטיל עליו, איך זה נקרא? קנטריפ? רגע, אני אגיד לכם. קנטריפ זורק לנו. ברור שאני זורק לכם קנטריפ, אין לי דברים כנראה מאוד משמעותיים שהם לא קונצנטריישן. זה 3d8 והשני זה פחות, נכון? כן. אז אני אטיל עליו סיקרד פליים. חושב שברמה הזו הוא ייקח גיידינג בולט בתור בייסיק אטאק. אוקיי, הוא נכשל, אז הוא קיבל 10 נזק. סיקרד פליים זה אקשן. בונוס אקשן, אני אזיז את הפטיש לכאן. רגע, זה 40 פיט למעלה, אז אני עדיין לא מספיק. רגע, אז כמה זה היה? זה היה 10? הוא היה פה אם אני לא טועה. כאן, איפה? כאן? איפה שהוא כרגע? כאן. עוד אחד אחורה. יכול להגיע לשם. אתה יכול להגיע. טוב. אוקיי, אז אני אגיע לכאן ואני אפטש את הדימון. אוקיי. אז בוא. בונוס אקשן. רגע, לסמן את עצמי. בונוס אקשן, ספיריטואל אטאק. אוף. זה לא אמור לעשות רדיאנט, אבל בסדר. זה היה רדיאנט במקרה ספציפי מאוד ושכחת להחליף את זה. זה מה שכחתי, זה מה שמוגע לי כאן, אבל... כרגע האפקט אותו דבר, אבל ספיר שאופן עושה פורס דאמג' הבנתי, אגב רגע, אבל הוא אמור לעשות נראה לי רק 1d8, לא 2. בוא נסתכל, כן, 1d8 כי הטלתי אותו מרמה 2 וכאן זה זרקתי 2, אז קח רק את הגלגול הראשון, רק תוריד מזה 8. 8? כן, כי זה גלגל 7 ו8. זה אמור לעשות רק אחד, הבנתי. כן. לא להוסיף, תוסיף, אוקיי. אז 11 נזק, זה עדיין נחמד. אוקיי. ואני אזוז ל... מה זה הדבר הזה? זה מחתה בוערת, מאוד גדולה למען האמת, יחסית לאלה האחרות שראיתם פה. שור, אז אני אזוז לכיוון הזה, ואסיים כאן את תורי. טוב. גרייט. טוב, בואו ננסה עליו עוד פעם. עכשיו הוא מטיל רגיל בעצם. כן. נגד אינטליג'נס, כן. אינטליג'נס. זה מה שאמרה, אברוס, תגיד לי פעם הבאה כשאתה מתכנן דברים כאלה. כן. האמת שרציתי לעשות משהו אחר, אבל... סיגוד. אוקיי. האם הוא בוחר להצליח? אוקיי, דבר ראשון, זה היה בלי החיסרון, והוא נכשל. Which is mind-bogglingly stupid. תקשיב, זה ליתר ביטחון, אתה נותן לו חיסרון. ואתה עושה 7d6 psychic damage. אבל זה לא הדבר המעניין. And is incapacitated until the start of your next turn. Yes, I've noticed that. למרות שכפי שזה נראה, הבלייד בריאר שלו זה לא ריכוז, כי... למה, אני בסדר עם זה. הוא לא השתמש בלג'נדרי רזיסטנס שלו. אתה רואה זה כזה חוטף את זה, ולשנייה הוא נהיה כזה קצת יותר לימפ, ואז מסתכל עליך שוב. He cannot be incapacitated? Come on. Wow. These guys. זה נדיר. I call shenanigans. Of course, there's always shenanigans. I call shenanigans. כן. אברוס שומע בקשה, נפתי. תגיד לי אם אתה רוצה להחליף לדיסינגרייטס. כן. יופי. יס! מה זה, אתה צריך לתפוס אותו מהר? או שזה אינקרקט הראשון, האם זה זריזות? מהירות, זה כמה מהר הוא מגיב. אוקיי. אני לפי מה שהבנו, הוא יכול לשמוע את השיחות הטלפתיות שלנו. לא, לא אכפת. הוא יודע מה מגיע אליו. שידע שזה מגיע אליו. ובונוס אקשן. אני, רגע, סורי, שוכח, אבל... עם זה רגע,
בונוס אקשן, מהר! איפה היכולת הזאת? תחת בונוס אקשנס? יש לי בונוס אקשן. אחד. כי אני יודע שהוא יבוא אליי. זה לא היה בליידסונג? תגיד, אתה לא רוצה לעשות... לא, בליידסונג היה בתור לפני שתי תורים, שלושה תורים. אוקיי, זה גם בונוס אקשן. זה לא כל תור בונוס אקשן. לא, הוא שואל איזה בונוס אקשן הוא רוצה להשתמש עכשיו. אמרת, יש לי בונוס אקשן אחד. לא, יש לך שניים. כן. שחר, מה אמרת? לא רצית לעשות בנישמנט על השד? כן, אבל הייתי צריך להתנצל את העובדה ששיר בזבזה את הזה. זה לא בזבוז, אני יכול להמשיך להשתמש בזה. ניצלה את היכולות של הזה. ואני אעשה את ה-Blessing of the Raven Queen. Not using enough, but it's important. את היכולת על פרט, לאן שאתה רוצה? אני מספיק נראה לי. כוונתי יותר כזה קרוב לשיר. ואני בבלי, וויבלי, דארקלי, מטה. דרך אגב, למה אני... האנימציה של המירור איג'ימג' נעלמה. טוב, לא משנה. כן, משום מה גם בדקתי זה כרגע, אבל האפקט נשאר, אז אני לא יודע. אוקיי, אני לא יודע האפקט נשאר. אז בוא נראה אם לסוריאל יש עוד משהו נחמד שהוא יכול לעשות. הוא מתרכז על בלס כרגע. עוד רגע נעשה שימוש בבלס שלו. הוא יכול פשוט לצאת מכאי בתור חיה, אם אתה לא רואה משהו מגניב אחר שהוא יכול לעשות, זה מספיק טוב. זה מסוכן. כן, עיקר הדברים זה שהוא יכול לעזור after the fact. אז הוא יסתער על השד, כי זה מה שהוא יכול לעשות בתור טירנוזאוס. פום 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 פום. קבומץ. אוף. אז אתם רואים שהוא ככה מסתובב ומכה. כן עם הזנב הגדול והשמנמן שלו, וזה מזיז את השד, אבל לא מספיק. רק קצת. אז כן, הפיניקס ייכנס לאזור שלו, ויעשה עליו את הדבר הנחמד שנקרא Lightning Form, שהוא שוב מחשב לו כמו שצריך, אני צריך לתקן את זה. וואו, אבל הגלגול הראשון הוא כן 13. אז... זה עושה 13 חלקי 2, 6. ואז... מעין משתערת נורא. Don't tell me you're blocked by a wall. There is no wall. Oh, there is. I am wall. הוא מחתי. אבל יש לו עוד תקפה. אוקיי. Always trust the haste. אני מדמיין שזה 83 lightning damage. גם, הוא חוטף את זה, אבל יש לו רזיסטנס, אבל זה עדיין עשה, זה היה מאוד אפקטיבי, ואז זה קופץ למלאך שמצליח להתחמק מזה. דאם. טוב, שלח לי מלאך. למען את haste על האיסור הזה? וואו. טוב, ערן, מה הגובה של הכיסא? מאיזו בחינה? מאיזו בחינה לכמה גבוה הקצה העליון של האצבעות? איפה האצבעות מגיעות למעלה? אני חושב, אתה יודע מה? בוא רגע נסתכל כולנו על ההנדאוט שמראה לנו את זה, ולמען האמת ההנדאוט לא כזה מרשים. האמת שלא, זה לא נראה כמו כאן בכלל, כאן נראה כמו סתם כיסא. כן, זה מאוד לא מרשים. אז אני חושב שהוא גדול והוא יושב על זה, וזה ככה מעל הראש שלו, אז אני אגיד שזה בערך סופית. בערך סופית, טוב. והמלאך נמצא בתקרה. הוא מרחף קצת מתחת לתקרה. התקרה נמצאת פחות מחמש פיט ממנו או לא? בואו נראה מה כתוב פה. 23B. 40 foot high chamber, כן, אז הוא ליד התקרה. יופי, אז נמו עושה את הדבר הכי שנמו יכול לעשות. מה שאומר זה שהוא יכול להיות רק 30 פיט מעל הרצפה. כן, אז נמו עושה דש לתוך הקיר, ורץ בתוכו למעלה. שגלגל דקסטריטי סייב. כן, זה אני מבין שהוא יהיה חייב לעשות. למען את, אני חושב שאני יכול פשוט to trigger it, אז... אז תעשה לזה טריגר. טריגר.
טריגר אלרט. Yes, please roll a deck save. חשבתי שזה... טוב, saving throw. זה מחשב את הנזק, כן, חשב את הנזק אוטומטית. ובתוך הקיר נמו ירוץ לתקרה, זה 15, מתוך 4, יש לו 80 תנועה. בתוך התקרה, אני צריך לבדוק אם כתוב שהוא נע בחצי מהירות או לא. Wait, wait, show me that, show me where that's written. Pound of Ill-Omen. כן, זה difficult terrain, נחשב. Can move through other creatures? And objects would they were difficult terrain. ו-5 force damage בסוף תורו אם הוא מסיים שם. איפה כתוב שהוא מטפס על גירות? זה בתוך הפיצ'ר שלי, של לזמן אותו. כן, מסתכל על Hound of Ill-Omen. הוא יכול לטפס... הוא הולך דרך אובייקטים. כן, אז הוא נכנס לתוך האובייקט שזה קיר והולך למעלה, כי הוא חייב לנוע בדרך הכי ישירה לכיוון המטרה. הוא מחויב לנוע בדרך הכי ישירה לכיוון מטרה, ערן. אוקיי. יש לו תנועה של 50 פיט. כן, אז הוא משתמש בדש. אז 15 ישתמש. כן, כי הוא לא יגיע בלי דש. 15 הוא ישתמש. רגע, תנועה של 50 פיט זה 10? 15 למעלה? לא, זה דיפיקלט טריין בתוך הקיר. נכון, זה דיפיקלט טריין. בתוך קיר זה דיפיקלט טריין. אתה מבין? אז יש לו 15 להגיע לקיר, נשאר לו 85, כלומר הוא זז 40 בפנים, הוא מגיע לגובה של התקרה. אז הוא עכשיו נמצא בחלק התחתו, כאילו בתוך התקרה מלמעלה. הוא יחטוף 5 פורס דמג', כן. כן. אז נכתוב שהוא נמצא, הוא באמת נמצא ב-40. כן, אז אני חושב על זה שכזה... הפוסן כזה... מתרומם למעלה מעל הכלב העלוב הזה שנשך אותו, ואז הכלב עושה כזה ופשוט רץ כאילו הוא שוחה רק בתוך הקיר כלפי מעלה, ואז הוא כזה What the fuck is that? שיר צייקת לו, אימדתי את הכלבים שלי טוב. טוב, זה סוף תורו של נימו. אוקיי, אני מופתע שהוא עדיין חי. זה בסדר. שעד היום הכלב רודף אחרי המלאך. כן, טוב. מה שיר תעשה? אין ברירה. נראה לי ששיר תפרוס כנפיים ותעוף. פיצ'ר. ידעתי שיבוא היום. רדיאנט סול. כן, זה. ועכשיו נוודא שהוא באמת מסומן לה בספיד, כן, 30 פלייט, אז אפשר לשנות את הצורה. ולפני שהיא תעלה 30 פיט למעלה, רק כי היצור הזה נמצא בזווית שאם היא פוגעת בו הוא אף לתוך הקיר, היא תעשה בונוס אקשן אלדריץ' בלאס. וזה עושה שפלוס 12 אדישנל רדיאנט אם זה פוגע. כן, כן, הראשון שפוגע, אז היא עושה בונוס אקשן אלדריץ' בלאסט על ה... מחטיא. טוב, אמרתי ננסה לפגוע פה. על חרון על פיזבן, רק כמו ירמה עכשיו. פיזבן, אם היינו נלחמים נגד פיזבן, אנחנו לא היינו שורדים. אוקיי, זה פוגע, דוחף אותו לכאן. אני אעשה טריגר לנזק של הרדיאנט. זה אמור, לא התקנתי את הטולטיפ ל... רגע, אבל... לא, בסדר, גם אני מפצל דברים כאלה שיותר נוחות, אבל הוא צריך עכשיו לגלגל דקסטריטי סייב. That's not a good role. יש לו יתרון על זה. זה גם לא טוב. יופי. That might be the end. דרך אגב, יש לו רזיסטנס לרדיאנט ליצור? כי הוא חטף 6 מ-13 רדיאנט, ערן. הוא חטף 6 מ-13 רדיאנט. הגדרות המוזרות. בכל מקרה, זה כזה... מקטח אחד, פשוט כזה... פוגע לו בגב, דוחף אותו על הבלייד בריר, ככה... הלהבים... וכל מה שנשאר ממנו זה עיסה שחורה. Nice. כן, ושיר, כמו שאמרתי, שלח את האחרון על פאזירן. והוא עכשיו, הדקסטריטי סייב שלו מקוללים. הדקסטריטי סייב שלו מקוללים. למרות שהחטאת? אז כן, הוא צריך להיות מטרה, הוא לא צריך להיפגע. נייס.
רק מטרה? אני אשלח את זה שוב. וואו, זה מטורף. הדבר הזה אכן קצת מטומטם, אבל בואו נראה מה כתוב שם. אני לא כתבתי את הספר. שוב, אמרתי את המשחק הזה, בגלל שאנחנו מאוד קרובים לסוף, אני אריץ פיורלי בי כמה שאפשר, זאת אומרת, אני כן אוסף כדורים גרמנים, אבל אני אריץ את זה בי דה 5E בוק, לא אנסה להגיד דברים שהם מטומטמים יותר מדי. כן, one creature targeted by the spell. שנייה. לא הבנתי מה זה, הוא אומר שנייה ופתאום שומע דיבורים באוזן הימנית שלי, זה מחוץ לחלון. גם אתם שומרים ליד המחשב כלי נשק? יש לי נבוט זכוכית. כן, או, אני רואה שלאלון יש לאביור. לא נשומר לאביור, אני שומר נבוט זכוכית. אופה, גם לשחר יש לאביור. האמת, גם לי יש לאביור. המקום שלה בדורדורנט ליד המחשב. Alone in the dark? רק חבל שאין לי מצית, זה קצת בעייתי. אז ב-Alone in the dark, Alone in the dark. Alone in the dark, כן. Alone in the dark. ב-Alone in the dark, כן. יש ככה. בעצם יש. יש לך רובים? עם מעט כדורים, או שאתה יכול להשתמש בספרי בריאות שלך, יש את הספרי הזה שאתה מרסס ואתה נהיה בריא יותר, עם מצית, ואז להפוך את זה ללאביור. להשתמש ברובה או בהילינגיין. המשחק הישרדותי שכזה, מה אני אשתמש, בעשרה כדורים שיש לי, או בלאביור? או באפשרות הריפוי. כן, או באפשרות הריפוי. מה אעשה היום? אז ההחלטה הכמעט תמיד יותר טובה זה לשרוף אותם. אתה מקבל כל כך הרבה אביזרי ריפוי? כאילו להתרפות לא שווה את זה, אלא אם כאילו פשוט ככה. על האוויר פשוט יותר מדי טוב. ממש כמו דנדי. אז בוא נראה. זה ספציפית ממש. פסקה שנייה, שורה שנייה. Targeted by a spell. Targeted, לא כתוב. אם זה target. אוקיי. אז אמרנו dexterity save. Save escape. כן. איך זה נקרא? Concentration, god damn it. Dexterity hexed. Dexterity hexed. Dexterity hexed. כי, כבר נהיה מאוחר יותר ממה שחשבתי, ואני חייב לספר כמה דברים. אז אנחנו נסיים את הראונד הזה, רק עם זה שבסוף תורה של שיר, כי היא כרגע מעצבנת אותו, הוא יעשה עליה את האימולייטינג גייז. היא כן טוב 30 פיט לאוויר. יופי. עליה האימולייטינג גייז. תזיז את איפה שאתה רוצה. כן, זה עניין של טווח. מה אימולייטינג גייז עושה? תן לי לבדוק. אימולייטינג גייז. זה מטמא את כל הגייז האלה. כן, זה פול אוף גייז. בדיוק. The planetar turns their magical gaze towards one creature they can see within 120 feet of them and commands it to burn. אוקיי, איזה סייב אני עושה? כריזמה. יופי. זה עם הפלוס די 4. חמש וארבע גלגלתי. הארבע יפה, החמש פחות. נייס. כן, וואו. נזרוק ריכוז ל-DC, איך שלא קוראים לזה. כן, אמרת 5 יפה, 27 פחות. ההפך התכוונתי. כן, תיארתי עצמי. כן, זה הוריד לי כבר את ה-HP יפה. כן. הקונסנטריישן לפחות. ברן, בייבי, ברן. הקונסנטריישן נשאר. כן, שתי ההצלות הכי חזקות שלי. נראה... נפרש של 10 בגלגולים. אנחנו נראה מה הוא עושה בתורו בפעם הבאה. כי כמה שאני נהנה מזה, אני צריך... יש כמה דברים שדורשים תשומת לב הבית. אין מה לעשות, יש לכולנו חיים. כן. מה? למי יש חיים? חיים? מה זה הדבר הזה? החיים זה מה שיש ליד שיוצאת לך מהלשון. מה? החיים והמוות ביד הלשון. לילה טוב! לילה טוב!